שבוע טוב לכולם. שמח להיות כאן מוצאי שבת ביהוד. אני בדרך כלל אף פעם לא עושה הרצאות מוצאי שבת בחוץ לארץ, אבל כיוון שאנחנו פה רק לשמונה ימים, ניצלנו כל דקה. אנחנו באים משבתון בחולון, גם כן היה מצוין, ברוך השם. נדבר קצת על הפרשה של היום, על הפרשה של שבת הבאה, קצת מכל דבר. להגביר את הווליום, אם אפשר. אחד הדברים שאני רואה בארץ, בכלל בעולם, אבל בארץ, שעדיין ממשיכים, זה בני אדם שחוזרים בתשובה, או אפילו דתיים מלידה, ומצד אחד כתוב בתורה שחייבים לכבד חכמים, מצווה לכבד חכמים, מצווה לשמוע לדעת תורה, לכבוד התורה, זה דברים חשובים מאוד, ומי שלא עושה את זה הוא בצרה, כן? כי בסופו של דבר יתבעו אותו על זה, על זה שזלזל בכבוד חכמים וכו'. מצד שני, הרבה אנשים לא יודעים איפה הקו האדום בין לכבד חכם, להעריך חכם, לשמוע לעצתו ולדעת תורה שלו, לבין להפך לאדם שמפתח בו תלות עד כדי עבודה זרה. כידוע לכם, אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא הכי הרבה מתעב זה עובדי עבודה זרה. אני יודע שכל מי ששומע אותי עכשיו אומר, טוב, זה לא מדובר על העבודה זרה שאני מכבד איזה רב גדול ואני כביכול תלוי בו וכו'. מדובר על עבודה זרה של פסלים, של הגויים שמשתחווים לפרות ולעצים וכו'. על אלה מדובר עבודה זרה. מה, לא מדובר עלינו, מה, אנחנו סך הכל באים לכבד חכמי התורה, לא? אבל האמת היא שזה גם כן לא נכון. בגלל שכל סוג של עבודה זרה בעולם, הקדוש ברוך הוא מתאב. ותדעו לכם, עבודה זרה זה לא רק עבודה שאתה עובד אליל או שאתה עובד אדם. עבודה זרה זה שאדם עובד את הכסף שלו. פירוש, יש לו את הקדוש ברוך הוא בחיים, הוא שומר מצוות, הוא מבין שיש תורה, הוא מבין שיש אמת, אף על פי כן, הוא עדיין מאמין בעוד משהו. פירוש, מאמין בהשם, מאמין פרנסה מהשם, אבל מאמין גם בביזנס. הביזנס כרגע זה הדבר הכי חשוב בעולם שלי, העסק או העבודה. ממי לאדם כזה יש לו משהו שהוא משתף יחד עם השם, זה נקרא שיתוף. וזה בעיה, כי הקדוש ברוך הוא לא סובל שנותנים קרדיט לעוד מישהו חוץ ממנו. רואים את זה לאורך כל התורה. כל מי שהאמין בעוד משהו חוץ מהשם, מי שלא מאמין בכלל בהשם, אז מסכן גדול, אין לו מה, מה יש לו בחיים? פה מדובר עכשיו אחד מאמין בהשם. אני מדבר פה על אנשים, מסתם אתם, באתם לפה מוצאי שבת להרצאה, אז מסתם אתם, כל אחד כבר מקושר להשם. אני לא מדבר על אנשים שלא יודעים בכלל מי זה הקדוש ברוך הוא ומסתפקים אם יש כזה דבר. זה בסדר, אלה צריכים הרצאות של סמינר. פה מדובר עכשיו על אנשים מאמינים. מאמינים, יודעים יש בורא לעולם, יודעים הכל ממנו, יודעים בריאות ופרנסה ממנו, יודעים את כל זה. אף על פי כן תולים תקוות בבני אדם, ועל זה נאמר, אל תבטחו בנדיבים, בבן אדם שאין לו תשועה, תצא רוחו, ישוב לאדמתו. אתה מפתח תקוות בבן אדם, הקדוש ברוך הוא עוזב אותך בידי אותו אדם. אם זה הדוד שלך מאמריקה, אם זה המשכורת של הכולל, אם זה איזה עשיר ששולח מדי פעם כסף, אם זה תומכי שבת, אתה מפתח בעוד מישהו אמונה שהוא יציל אותי. ממילא מה שקורה, אתה בעצם הורס לעצמך. אתה לא מועיל לעצמך, אתה הורס לעצמך. אף על פי שכרגע נראה, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם ללכת בדרך שלו. כתוב, בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אתה בוחר את הדרך, ומי עוזר לך ללכת? כל צעד שאתה עושה, אתה צריך עזרה מהשם. אתה נושם, אתה צריך עזרה מהשם. כל פעולה שאתה עושה, כל עבודה, אתה קונה סחורה, מוכר סחורה, מי עוזר לך? אדם שקונה חזיר ומוכר אותו ברווח, מי עזר לו? אסור לסחור בחזירים.
קנה חזירים, 1,000 חזירים קנה, מכר אותם לקיבוץ. עשה $100 רווח על כל חזיר. מי עזר לו בעסקה? מי מצא לו קליינט? מי עזר לו שהמסעית תגיע לשם, שהחזירים לא ימותו בדרך? גם זה השם עוזר. מי עוזר? מי עוזר לבוגדים? מי עוזר לשמאלנים? מי עוזר לשונא התורה? מי עזר לרומאים שהחריבו את בית המקדש? מי עוזר לרוצחים לראות ולכוון ולפגוע? הכל הקדוש ברוך הוא עוזר. השם עוזר לא רק לצדיקים, הוא עוזר גם לרשעים. רק מה ההבדל? בסופו של דבר הוא יגיש להם את הביל, את החשבון. אז הרשעים יגידו, אתה השם, אתה שותף לפשע. אתה עזרת לי, לא? אם לא היית עוזר לי, הייתי מפספס. מה אתה רוצה ממני? יענו לו בשמיים, בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו, זה הכלל, יש לך בחירה, ראי אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. משמע, אפשר לבחור במוות, אפשר לבחור ברע, ולא מתים מיד. הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, ביום שתאכל מהעץ תמות. איך אדם מעז לגעת? אלא מה, השם לא אמר לו ממש בשנייה תמות. יגזר עליך מוות מהעץ הזה. הנה, בסוף הוא אכל מן העץ. אכל מן העץ ונפתחו לו העיניים. ומה קרה איך שאכל מהעץ אדם וחווה? מה הדבר הראשון שקרה להם? איך שנכנסה בהם דעת והתבוששו. קיבלו בושה, מידת הבושה. יש היום אנשים בעולם, אין להם בכלל בושה. אין. מסתובבים ערומים ברחובות, מופיעים בסרטים ערומים, אישה נשואה ומנשקת גבר זר, וכל העולם רואה את זה, ובעלה יושב בבית, והילדים שלה יושבים בסלון ורואים את אמא שלהם, עם איזה, אני יודע מה, איזה ערל, איזה תמה אחד. אין לאנשים בושה. בושה, אין בכלל בושה. עכשיו תגיד, טוב, הכסף מפתה אותם. אבל אדם שיש לו בושה, כל סכום שבעולם לא יפתה אותו. זה א'. דבר שני, גם אם תגיד, לפעמים באמת הם מתביישים נורא בסרט, אבל הכסף העביר אותם על דעתם. יש לך כאלה שעושים את זה בשביל פרוטות. שום כסף הם לא מרוויחים. סתם, שחקנים מתחילים, לא יודע מה. הם עושים את זה סתם, לא מרוויחים כמעט. לא יאומן מה קורה פה בעולם הזה. אנשים איבדו צלם אנוש. ממילא אתה רואה דבר מאוד מעניין. מי שיש בו דעת, יש בו מידת הביישנות, בושה. הרי כתוב על עם ישראל, יש בהם שלושה סימנים. מה הם שלושת הסימנים? אחד, רחמנים. יש בהם מידת הרחמים. אפילו שרואים רשע מקבל את מה שמגיע לו, ישר קופצים ואומרים, מסכן, חבל שזה נגמר ככה. אצל הערבים זה לא ככה. אצל הערבים שסוקלים איזו אישה, הם כולם צורכים ככה בשמחה, צמאי דם. אם חלילה עכשיו היו מוציאים להורג איזה נואפת, נגיד. אם היה היום בית מקדש, והיו עכשיו מוציאים נואפת, כל עם ישראל היה יושב ובוכה. שבוע לא היו מתאוששים מכזה דבר. אצלם זה מסיבה. אצלם שתולים הומוסקסואל, הם באים עם דגלים ככה, של מצעדי לא הגאווה, מצד השנאה. הם שמחים שתולים על מנוף באיראן איזה אחד מאלה. אצלנו היית אומר, טוב, מצד אחד התורה אמרה לבאר את הרע מן העולם, מצד שני כואב לך הלב שיהודי גמר ככה. עם ישראל יש בו רחמים, לא יעזור כלום. הרחמים זה מידה, ואם אין בך את זה, סימן שאתה לא מצאצאיו של אברהם אבינו. זה א'. דבר שני, מהו? ביישנים. יש להם מידת הביישנות. הוא מדבר, הוא מוריד את העיניים, עושה כבוד לאנשים גדולים. יש לו מידת הביישנות. אם אתה רואה שהבן אדם חצוף ועז פנים ואין לו בכלל בכלל בושה, אין לו בושה, סימן שהוא לא מזרע עם ישראל. הוא לא מזרע ישראל, זה לא יכול להיות, זה אחד משלושת עמודי התווך. והדבר השלישי, גומלי חסדים. בואו, תשנו, תפתחו, תאכלו, תגיעו, אני אבוא אקח אותך. איפה אתה גר? בכיוון ההפוך, לא נורא, כנס. מישהו תקוע בכביש, סלח לי, אתה בסדר? לא, אני צריך קבלים, חכה, אני תכף חוזר. הולך, מביא קבלים, עוזר לך. עם ישראל יש בו את התכונה הזאת, גומלי חסדים.
אם אין לך את זה, עוד פעם, תבדוק את עצמך, אולי השושלת שלך היא לא באה מעם ישראל או עלינו. יש המון המון אנשים היום בארץ שהם חושבים שהם יהודים והם גויים גמורים. גויים גמורים. אני בסמינר האחרון שהייתי פה, לפני כמה חודשים, ישב לידי איזה בחור צדיק, בחור מתוק מדבש, ממש מתוק מדבש. הוא כבר שומר מצוות, חמוד כזה, ירא שמיים, נאה, בעל מידות טובות. תוך כדי השיחה, שאני מדבר איתו ועם האבא שלו. אבא שלו גרוש, ואני מדבר איתו, הוא הביא את אבא שלו לסמינר. יושבים מדברים בארוחת בוקר. תוך כדי שיחה שאנחנו מדברים, פתאום התחלתי לדבר על ראש הממשלה לשעבר אריק שרון. התחלתי להסביר שאמא שלו הייתה גויה, שעברה גיור רפורמי, וגיור רפורמי זה סתם כוסות רוח למת. הוא ממילא היא גויה, הוא ממילא הוא נולד גוי, והראש הממשלה, הפייטר הגדול, בעצם היה גוי לפי ההלכה. ותוך כדי שאנחנו מדברים, פתאום אבא שלו אומר, רגע, רגע, אז גם אשתי לשעבר ככה היה. אמרתי לו, מה, היא לא שמרה מצוות בגיור? אומר לי, לא. סתם, הביא זה אחת, איזה רוסיה, אוקוס פוקוס, אברה קדברה, היא הייתה רבנית. רק מה נעשה, רבנית שלא שומרת אף מצווה. סתם. פתאום התברר שהצדיק הזה שכבר שומר מצוות הוא גוי. אתם מבינים איך זה הולך? ואיך הקדוש ברוך הוא עשה לי הסבה בארוחת בוקר שמדברים בכלל על עניינים של סמינר, פתאום לדבר על שרון. רואים את ההשגחה של השם שהוא רוצה להציל נפשות. תוך כדי השיחה פתאום התברר לבחור שהוא בעצם גוי. אם לא היינו מדברים את זה, הוא היה 70 שנה שומר מצוות, מגיע לעולם הבא, אומרים לו, אתה באמת בן אדם גדול, הכל טוב ויפה, מה נעשה? אתה, יש לך נשמה, לעולם לא קיבלת את הנשמה היהודית. לא התגיירת, כדין. אז ממילא יתנו לו שכר, אבל בגן עדן של גויים. להפך, לא רק זה. אחד גוי ששומר שבת, למשל, הוא מקבל על זה עונש. גם זה לא יודעים. יש לי גויים מתחננים. מה, אני רוצה לשמור שבת. ואני יושב אחרי שאני מנתק איתם, אני אומר לעצמי, איזה עולם הפוך. יהודי, תימני, עיראקי, פרסי, מרוקאי, אבא שלו היה רב, סבא שלו היה רב, מתחננים אליו שמור שבת, את הדם שלך הוא מוציא. וגם רוב המקרים לא מסכים. פעמים מסכים, רוב המקרים לא מסכים. גויים מכל העולם מתחננים, אני רוצה לשמור שבת. אתה אומר לו, לא, לא, אסור לך לשמור שבת. אבל אני לא יכול. אחרי ששמעתי שזה חשוב בעיני השם, אני רוצה לשמור שבת. אני אומר לו, לא, אבל אתה לא יכול, אסור לך. תכריח לי שאסור. עכשיו אני צריך לשכנע את הגוי לא לשמור שבת. שומעים מה קורה פה? הכל הפוך בעולם הזה. הכל הפוך. השאלה היא למה זה? למה גויים רוצים? אם היינו עכשיו רוצים לגייר גויים במסות, הייתי מגייר מיליון גויים בשנה, בלי בעיה בכלל. מיליון גויים בשנה, מכונה. פותחים בתי דין, וגם ים של כסף היה בזה. הם באים ומשלמים. אין חוכמות. ניתן לך מה שאתה רק רוצה, תעזור לי להתגייר. היה נהיה לך עוד מיליון שומרי מצוות. אבל אנחנו צריכים להציל את אחינו ואחיותינו. השאלה למה עם היהודים זה הולך יותר קשה? התשובה היא, יש כלל, בגמרא כתוב את זה. גדול המצווה ועושה יותר משאינו מצווה ועושה. למשל, כשאתה אומר לאישה, תודה, כשאתה אומר לאישה, יש שיעור תורה. ישר היא באורות, מה, שיעור תורה? היא טיסה שעתיים אפילו. העיקר לא לפספס שיעור תורה. יש שיעור תורה, יש דיסקים, כל היום היא שומעת, במטבח, תוך כדי בישולים, דלוק לה המחשב. כל מקום שאני הולך, אני רואה נשים, הכנה לשבת, דברי תורה. לעומת זאת בעלה, לא מוכן. בקושי תפילין מוכן להניח. וגם אומרים לו, קום לתפילה בבוקר, לא קם, אוהב לישון. אם עכשיו יש לו איזה פגישה עם קליאנט, אולי ירוויח 200 שקלים, הוא כמו אריה בארבע כבר מוכן לקום. יש תנועה, אני אסור לי לאחר לפגישה. ויש לך פגישה כל בוקר עם הקדוש ברוך הוא להתחלת יום, פגישה בבוקר, תן לישון. ככה הקדוש ברוך הוא בא אליו, הפה שלו ככה פתוח, הנגריה עובדת,
ומצלמים אותו, הוא לא יודע את זה. ביום הדין יראו לו את כל הימים האלה. באתי ואין עונה. באתי ואין עונה. אתם יודעים, שמעתם על רבי יוסף קארו, נכון? הוא כתב את השולחן ערוך, מרן הבית יוסף. בדור שלנו שאומרים מרן, הרבה חושבים הרב עובדיה, אבל המרן האורגינל, זה היה רבי יוסף קארו, כותב השולחן ערוך. באחד מפרקי חייו, לתקופה שהוא היה קצת יותר מבוגר, פתאום נגלה אליו מגיד מהשמיים. יש ספר שנקרא מגיד מישרים, שהרבי יוסף קארו כתב אותו על פי השיחות שהיו לו עם המלאך הזה שהיה מתגלה אליו. המלאך היה בא כל יום, פתאום היה תקופה שהוא לא בא. פעם אחת המלאך נעלם לכמה ימים, ואחרי שהוא הופיע, הוא שאל אותו רבי יוסף קארו, למה נעלמת לכמה ימים? הוא אומר, כי באותו יום שנעלמתי, קמת מאוחר. באיזה שעה הוא קם באותו יום? שבע, חזק. שבע הוא קם. אז הוא אמר לו, קמת בשבע, אין לך זכות שידברו איתך משמיים. שומעים? הלכו במניינים, תראו, תשע, תשע וחצי, ברכות השחר. למה אנשים הולכים להתפלל מאוחר? כי בלילה לפני, הם באינטרנט. אז הוא גומר בשתיים, שלוש, עד שנרדם, הוא לא יכול לקום לתפילה. אז הוא חושב, אני צדיק, שמרתי הרצאה באינטרנט אתמול בלילה. אבל זה לא חוכמה. לעשות מצווה על ידי שמפסידים אחת אחרת, זה לא עובד ככה. אתה צריך לסדר לך את היום נכון. אדם נורמלי, לא מדבר עכשיו על איזה רופא שעובד משמרת לילה, פיקוח נפש, או על איזה דרשן שרק בשלוש מגיע הביתה מההרצאות, אחרי שגמר לקבל קהל. אנשים כאלה אין להם לוח זמנים. הם עבדים של הציבור. מה שמכתיבים משמיים ועל ידי הציבור, אין להם ברירה, הם חייבים לעשות. אין להם, לא יכולים לעשות לוח זמנים, אין להם, הם לא יכולים להתפלל כל יום באותה שעה, מנחה זה לפעמים בזמן, לפעמים לפני, לפעמים בכלל לא. אין להם זמנים, זה פיקוח נפש רוחני. אבל מי שלא בתפקיד הזה, איזה תירוץ יש לו? הוא בא הביתה, חזר מהעבודה, שש, שבע, שמונה בערב, ישב עם אשתו שעתיים שלוש, נגמר הזה, הוא צריך להיכנס לישון. אם עכשיו הוא יישאר עד שתיים, שלוש באינטרנט, רואה כל מיני שטויות, אפילו שומע שיעור תורה, ועל ידי זה הוא יתחיל מחר את היום באיחור, או יפספס תפילה בציבור, ממילא אף פעם לא יהיה לו סדר בחיים. לפעמים השטן, אדרבה, מדרבן אותך ב-12 בלילה להתחיל לשמוע שיעור תורה. למה? כי הוא יודע שעל ידי זה לא תבוא לתפילה, וממילא תתפלל חפיף, וממילא הכל יהיה תחת לחץ, ותקצר שלושת רבעי תפילה, ואז שהיום לא מתחיל כסדר, אין לך ברכה בחיים. הקדוש ברוך הוא אוהב סדר, סדר. אף אחד לא נהיה גדול הדור בלי סדר מופתי בחיים שלו. אומרים על הרב אלישיב, כל יום הוא היה יושב סדר ראשון, הייתה מגיעה שעת צהריים, ארוחת צהריים, תמיד על הדקה הוא היה קם, אף פעם לא דקה לפני, אף פעם לא דקה אחרי. היו עמומים, ממש הסדר על השניות היה. הכל היה מחושב. הרב משה פיינשטיין זצ"ל, בזמן שהיה מקפל את התפילין, כל יום היה לומד עוד שני משניות. תפילין של יד, עשה משנה. תפילין של ראש, עשה עוד משנה. אחרי תקופה, עשה סיום סדר משניות. אמרו לו כל התלמידים, כבוד הרב גמר את התלמוד כולו, כל הגמרא כבר 100 פעמים. מה שייך לעשות סיום סדר משניות? זה בדיחה, מה? זה כמו אדם שהרוויח 100 מיליון דולר בעסקים, ועכשיו עשה עסקה של 1,000 דולר ועושה מסיבה. מה יגידו? משהו השתבש אצלו, לא? מה, אתה כבר יש לך 100 מיליון דולר, אתה עכשיו עשית עוד 1,000 דולר בונוס, אתה עושה מסיבה? אז מה יגיד הבן אדם? הוא צריך לתת תירוץ מניח את הדעת. מה הוא יגיד? הוא אומר, לא, ה-1,000 דולר האלה הם מיוחדים בשבילי. למה? ב-1,000 דולר האלה אני הלכתי על מנת להפסיד, לעזור למישהו, וגם כן הרווחתי. אז זה בשבילי ממש כאילו למצוא את הכסף ברחוב. שאר הדברים, עבדתי קשה, רצתי, התארחתי, אבל פה זה בא לי מתנה. זה לא מה שהוא אמר. מה הוא אמר, רב משה פיינשטיין? הוא אמר, אני מרגיש את השס משניות הזה קיבלתי כבונוס. בזמן שמדברים אחרי, שמקפלים את התפילין, מה נשמע, בוקר טוב, מה חדש, איזה חום היום. מה יוצא מהדיבורים האלה? עשיתי כל יום עוד שני משניות בזמן אבוד.
לכן הסיום הזה של השס משניות, אני מרגיש כאילו מצאתי את זה ברחוב, מתנה. לא טרחתי על זה, זה על הדרך. מובן? טוב, נתקדם הלאה. התחלתי להסביר שהרבה אנשים מפתחים תלות ברבנים. כמובן שאדם חייב שיהיה לו רב. הוא חייב להיות בקשר ישיר עם הרב, הוא צריך שהרב ידע מי הוא. לא פעם בשלושה חודשים הוא מדבר איתו דקה. איך ידע מי הוא? הוא לא זוכר מי הוא אחרי שלושה חודשים. אם אתה בקשר תמידי איתו, והוא גם צריך רב שהוא לא יותר מדי מפורסם בעולם. רב שיותר מדי מפורסם בעולם, הוא מקבל מאות אימיילים ביום, עשרות טלפונים כל שעה, אין סוף הודעות, כל מקום שהולך קופצים עליו 50 איש. הוא כבר לא זוכר איך קוראים לילדים שלו מרוב בלבול. כל כך הרבה אנשים ושמות בראש. הוא לא יכול לתת לך עצות עקביות. אתה לא יכול ללכת לאנשים כאלה. אתה צריך רב מקומי, מישהו שהוא תלמיד חכם, שיש לו זמן לקהילה שלו. יש לו כך וכך אנשים, הוא מקבל קהל, אתה בא אליו באמצע היום, אתה מטלפן אליו, אתה בא אליו מוצאי שבת. כל בעיה שיש, אתה צריך לדעת. הרב הזה צריך שיהיה מוסכם עליך ועל אשתך. לא רק על אחד מהצדדים. הרבה פעמים, אם רק אחד מהצדדים מסמפת את הרב והשני לא, הרב הזה יגרום להם לעוד יותר פירוד בחיי המשפחה, כי מעורב כאן באגו. כי אחד הצדדים, הוא מרגיש שקופים את זה עליו. ברגע ששניים מסכימים, רב פלוני, מקובל עלייך? כן. מקובל עליך? מצוין. מהיום ועלה אנחנו משובדים לו, כל מה שהוא אומר לנו בהלכה, אנחנו אומרים אמן, או שכל שבועיים נחליף לפי מה נוח. לא, לא, מקבלת על עצמי כל מה שהוא יפסוק. ומילא אתם באים אליו, כבוד הרב, אנחנו החלטנו אם כבודו מסכים, כל דבר על פי חיישה כדבר. איפה לנסוע, מה ללמוד, חינוך ילדים, כשרויות, מה מותר, מה אסור. אתה תדריך אותנו, עשה לך רב, יצא מן הספק. החיים שלך יהיו הרבה יותר טובים. קודם כל, יש לך עם מי להתייעץ, יש לך עם מי לשאול, לקבל עצה, אפילו בעסקים, אפילו בחיים, אפילו ברפואה. רבנים טובים הם מבינים בהרבה תחומים. אחד הדברים שרבנים לומדים על הדרך זה מתוך הקהל. אני למשל למדתי המון על רפואה, מכל הדוקטורים שבאים אליי, מספרים לי על ניתוחים, על דברים, על בתי חולים, על מה שהולך שם. קישרתי את כל הסיפורים, נהייתה לי תמונה ברורה, איזה בית חולים כדאי, איזה בית חולים לא כדאי. עם דוקטור שעובד בארבעה בתי חולים אומרים לי, שם אנשים מתים בגלל רשלנות, שם מאוד מקפידים, שם ככה, שם מנהל הבית חולים הוא אדם רע, רשע, והוא גורם שימותו חולים. ושם הוא בן אדם צדיק, לא אכפת לו וזה. שם ממיתים חולים כדי לפנות להם את המיטה. ופה אף פעם לא יעשו כזה דבר. אז אני לא, מתוך הסיפורים של הרופא, שבא אליי עכשיו חולה, אומר לי לאיזה בית חולים ללכת, אני כבר יודע לאן לענות לו. זה לא שאני איזה רופא גדול, אבל למדתי מהרופאים. למדתי מהעורכי דין, למדתי על ההגירה, למדתי על מס הכנסה. למדתי כל מיני טיפים, משתף אותם עם הציבור, זה טוב, ככה הרב שלך אותו דבר. הוא שמע מהעורך דין, שמע מההוא, שמע מהדוקטור, שמע מהאיש עסקים. אפילו אני יכול להגיד לכם על פלאפונים פה בארץ, יותר ממה שאתם יודעים בזכותו. רק מה שאני צמוד אליו, רואה פלאפונים, מה הולך, איך הולך, מה זה, חברה כזאת, חברה כזאת. כבר אתה יודע, בן אדם אפילו שאלה כזאת שואל אותך, כבוד הרב, יש לי ככה, אני רוצה להחליף לשם, כשר, לא כשר, יעבוד, לא יעבוד, מה? אפילו דברים פשוטים. מבינים את הנקודה. אבל צריכים לדעת איפה הוא הקו האדום. אם בן אדם בא ואומר לך, אני לא מעניין אותי. אני, כל מה שהרב שלי אומר לי, אני עושה. אפילו הרב שלי מגיש לי חזיר על השולחן, אומר לי, תאכל, אני אוכל. אדם כזה, הוא שוטה בטט. טיפש. מה זה אומר לך, תאכל חזיר, אומר אמן. מה? אומר לך, הרב שלך אומר לך, לך תגנוב. מותר לגנוב? אומר לך, לך תרצח. מותר לרצוח? מותר לך לעשות ככה. אתה באיזשהו שלב רואה שהכל פה בלוף. אתה לא יכול להיות מטומטם. מה זה תאכל חזיר, מותר? אתה שואל אותו על ירק. אל תדאג, אין בעיה עם התולעים. תאכל. 1,000 תולעים בכל ביסט של חסה יש. תאכל, תאכל, זה בסדר. אל תהיה פנאט. שומעים? ומילא, רואים מכאן
שאדם צריך להיות פיקח. הפרשה של היום שקראנו בבוקר, מי שהיה בבית כנסת ומי שלא, כתוב שמה דבר מאוד מעניין, תשמעו טוב. כתוב שאדם בא עכשיו לדיין, שופט לדיין בעירו. אי אפשר להיות דיין אלא אם כן אתה גדול בתורה, נכון? אי אפשר. צריך ללמוד הרבה הרבה שנים להיות דיין. וגם בין הדיינים יש אב בדין, יש דיין מתחיל. בסופו של דבר הדיין הגדול בהרכב של שופטים, בדרך כלל זה תמיד אחד שהוא כבר 40-50 שנה, אחד גדול בתורה, איזה יודע המון המון, הוא אחראי על הזוטרים, אלה שרק התחילו, זה חצי שנה דיין, זה שנתיים, הם יכולים עוד לטעות. אבל הוא כבר בן 80, הוא כבר יש עליו ותק רציני, חייבים שיהיה אב בדין אחד כזה, אי אפשר להביא אחד מתחיל, חייבים אחד לפחות בקי. טוב, אומר לך התורה, שמעו טוב, אני קורא לכם מילה במילה. הנה הביאו לכם כאן דיסקים, הביאו לכם דיסקים, אנחנו חילקנו המון דיסקים, בעזרת השם שבוע לפני ראש השנה מחלקים 100,000 דיסקים בחינם. וצריכים עדיין מתנדבים לקחת קופסאות ולחלק אותם באזורים לכל מיני חילונים, לכל מיני מתחזקים למיניהם. גם כסף לדיסקים צריכים, אבל יותר דחוף כרגע גם מתנדבים שיקחו אפילו בחינם ויחלקו. מי שמעוניין, שחר שם היא פה בחוץ, הרגע הביא את הארגזים, אפשר לפנות אליו והוא ידריך אתכם באיזה יום ואיך לקבל את הדיסקים. בכל מקרה נתקדם הלאה. אז אומרת לך התורה שבאת אל השופט אשר יהיה בימים ההם. פירוש, אתה לא יכול לבוא ולהגיד, זה רב זה? זה רב? מה זה? אתה יודע, הרב של אבא שלי, עליו השלום, אתה יודע איזה ענק הוא היה לעומתו? זה לא עובד ככה. יפתח בדורו כשמואל בדורו. יהיה לנו בעולם הזה רבנים ברמה של חכם בן ציון אבא שאול, או הרב עובדיה, או הרב אלישיב, ככל הסיכויים כנראה שלעולם לא. כבר לא יהיה עוד רב אלישיב. 100 שנה למד רצוף בלי הפסקה, שעתיים שינה בלילה, בקדושה, לא יודע מה זה אינטרנט, לא נגע בטלפון בחיים. אנשים כאלה, יהיו לנו סטייפלר, יהיה בבא סאלי, יהיה עוד בבא ברמה של הבבא סאלי, כל טיפש מבין שכבר לא יהיו כאלה. יהיה לך רב ווזנר, שנפטר גם לפני כמה חודשים, איפה יהיו כאלה אנשים? תקראו את קורות חייהם, תראו, הרבנים של היום לא יכולים, אפילו הם רוצים. מכיוון שהעולם השתנה לגמרי היום, אין מציאות כזאת. האנשים האלה עוד מהתקופה שהם היו באירופה לפני 100 שנה, הם גדלו עם השמות הכי ענקים שהיו, ראו דוגמה מהאנשים הכי גדולים. מגיל קטן זה נהיה אצלהם הרגל, לא מבזבזים דקה בחיים. ראיתם הרב עובדיה איך עושה ברית? איך היה עושה ברית? כמה זמן היה אצלו הברית? פחות. תביא מהר את התינוק, נגמרה שחרית. אולה, מתחילים, שירים, עזוב, אין זמן, תביא את התינוק, מועל, בוא, צ'ק, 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 5 דקות נכנס לחדר. אבל על כל דקה, מה אני עכשיו יישב, יאכל בייגל, יאכל דגים מושנים, יישב עם הקהל, כבוד הרב, מה, מה, כבוד הרב, מי שברך, כמה סתירות. מבזבזת כל היום, מה? הכל מדוד על השניות. חכם בן ציון אבא שאול ראה איזה בחור ישיבה עומד בירושלים מול לוח מודעות. הוא רץ אליו, מהר, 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 רוץ אחריי, מקרה חירום, רוץ אחריי, מהר. אמרו, מה קרה, כבוד הרב? רוץ, רוץ, אל תשאל שאלות, רוץ. בן אדם מבוגר, ככה רץ, ככה, גם ככה היה חצי משותק, זה עוד לפני שהוא השתתק. אז הוא רץ, הוא רואה שהוא רץ לכיוון הישיבה, פורת יוסף. אז הוא רץ אחריו, נכנסו לישיבה, אומר לו, שב, שב פה מהר. רץ, הביא גמרה, פתח לו את הגמרה, אומר, תלמד, תלמד. אז הוא אומר לו, נבלתי, הפחדת אותי, כבוד הרב. אומר לו, מה זאת אומרת? מהר תלמד, מה אתה מדבר? אומר לו, מה המקרה חירום? אומר לו, התורה זה מקרה חירום. כתוב בתורה, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. יש קבוצה של אנשים בעולם שבזכותם העולם מתקיים. מי הם? תלמידי הישיבות, אברכי הכוללים. בזכותם העולם מתקיים. אם לא ברית התורה שקראתי עם עם ישראל, שלומדים תורה יומם ולילה, כל חוקי העולם, חוקות שמיים וארץ, לא שמתי. כל שבוע אני מחדש את הבריאה,
אני מבטל את הכל, אין עולם, אין תורה, אין עולם. התורה מזיזה את כל הגלקסיות, את כל העולמות, כל מה שקורה בעולם, הכל מתחיל בתוך הישיבות. ישיבות בארץ, ישיבות בחוץ לארץ. אומר לו, אם אתה מבין שאתה מחיה את העולם, איך אתה עומד קורא מודעה? יש לך זמן לבזבז? אני, הרב שלי אמר לאחד התלמידים, אני מתפלך, למדת לקשור עניבה. אומר לו, מה הבעיה, כבוד הרב? אומר לו, כמה זמן בזבזת? הוא אומר לו, רבע שעה. אומר לו, רבע שעה, רבע שעה, כמה זה רבע שעה? 15,000 מצוות דאורייתא, בשביל ללמוד לקשור עניבה. אם עכשיו בן אדם היה אומרים לו, בוא נלמד אותך לקשור עניבה, רק יעלה לך 15,000 דולר. קורס, רבע שעה. יסכים? אפילו עשירי תבל לא יסכימו. לקשור רבע, שלא יהיה לי עניבה. מה אכפת לי מהעניבה הזאת עכשיו? בסדר, אז אני אלבש חולצה אלגנט. חייב לבוש עניבה? על הדרך, בסדר, אבל לא, 15,000 דולר? אבל אחד שהוא בן תורה אמיתי, שקוע בתורה, חפץ חיים עשה חשבון, 60,000 מצוות בדקה. 60,000, סליחה, בדקה 1,000 מילים, כל מילה 5 אותיות, זאת אומרת, לא, בן אדם קורא 200 מילים בדקה, כפול 5 אותיות, 1,000 מצוות בדקה. כמה זה בשעה? 60,000 מצוות. כמה זה ברבע שעה? תחלק 60,000 ל-4, 15. 15,000 מצוות של לימוד תורה, אז הוא אמר לו, איך בזבזת רבע שעה לקשור עניבה? אז מה התירוץ של ההוא? אני בן תורה, אבל אני לא לומד 20 שעות ביום, כבוד הרב. אני רק לומד 10. שאר הדברים אני עושה עוד דברים, אני לא כל היום יושב עם הספרים. בקיצור, מה החשבון? החשבון הוא, רבנים כמו שהיו, כבר לא יהיו. נשארו כמה גדולי עולם, כולם מגיל 90 ומעלה. אחרי שהם הצטרפו לצדיקים בגן עדן, אני לא יודע מה יהיה בדור, לא יודע מה יישאר פה בעולם. אני לא יודע. כתוב, אחד הסימנים בגמרא היא, אין בן דוד בא עד שלא יכלו החכמים מן הדור. יהיה מציאות כזאת, יש הרבה חכמים. כל אברך הוא חכם, הוא יודע גמרא, יודע תוספות, זה מאוד מרשים, הוא גם יכול לתת דרשות של שעות. אבל במונחים של אמת, של התורה, אנחנו קופים לעומת הצדיקים ההם. לעומת התלמידי, יש בעולם מישהו שאי פעם יגיע לאחוז ממה שרשי היה? רשי. אחוז מרשי, יש מישהו שיכול להגיע לרשי? לאחוז ממנו. אין, לעולם לא יהיה כזה דבר. אפילו יקום היום אדם עם זיכרון פוטוגרפי, לעולם לא שוכח כלום. הוא לא יכול להגיע לעמקות ולקדושה של רשי. אתם שוכחים גם שהאנשים האלה למדו תורה במצבים שהיו פוגרומים, שהיו שוחטים יהודים, שהיה אינקוויזיציות, שהמוסלמים באו עם חרבות והיו עושים בהם פוגרומים. בתנאים הכי קשים, בלי חשמל ומזגן ואור. הכל היה בתנאים הכי קשים. בגלל זה הם נהיו כאלה ענקים, כי כל החיים שלהם היה תורה. אז ממילא אומרת לך, התורה יפתח בדורו כשמואל בדורו. אף על פי שיפתח לא מתקרב לשמואל, מכל מקום זה מה שהיה בדור, הוא עליו מדובר. והחכמים של היום, גם כן גדולי הדור, אפילו שרמתם לא מה שהיה פעם, אין מה לעשות, זה מה שהתורה אמרה. וכתוב כאן ככה, תשמעו טוב. באת אל הכהנים, הלוויים ואל השופט אשר יהיו בימים ההם, ודרשת, שאלת שאלות, והגידו לך את דבר המשפט, מה הפסק, מי צודק, אני או הוא. ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך מן המקום ההוא אשר יבחר השם, ושמרת לעשות ככל אשר יורוך. על פי התורה אשר יורוך ועל המשפט אשר יאמרו לך תעשה, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. בואו נפרש מה כתוב כאן. קודם כל, יש כאן דבר מאוד מעניין. התורה אומרת, מה שהם יורו לך, התורה מדגישה על פי התורה הזאת. בשביל מה צריך לכתוב את זה? בן אדם שהולך לרב, מה הוא מצפה מהרב? שיגיד לו מה הוא למד באוניברסיטה? שיגיד לו מה הוא למד בתורה, נכון? אלא לפעמים יש כאלה שנהיו משכילים. מצד אחד הם רבנים, יש להם סמיכות והכל. מצד שני הם גם לומדים באוניברסיטה.
פתאום החליט ללמוד פילוסופיה של גויים. יש כאלה. ככה התחילה תנועת ההשכלה. משה מנדלסון, ימח שמו, החליט ללכת מהישיבה, הוא היה רב אורתודוקסי בגרמניה, החליט ללכת לאוניברסיטה של גויים. הוא הראשון בהיסטוריה שהעז והביא עלינו את החורבן של האוניברסיטאות עד היום. אם הוא לא היה הולך, ייתכן שעד היום אף אחד לא היה מעז ללכת לאוניברסיטה. בגלל שהוא הלך לאוניברסיטה, התחיל ללמוד את תרבות הגויים, כל הבנים שלו התחתנו עם גרמניות והתנצרו. בחייו, תוך 10 שנים. ואז בא לנו הרצל עם הזקן הרבני שלו. שומעים? שהפרסים בתמימותם, חצי מהילדים הפרסים באיראן קראו להם הרצל. למה? הם חשבו שהוא איזה רב גדול. כל פרסי שני באמריקה, הרצל קוראים לו. למה? הם לא ידעו שהוא תכנן לנצר את כל עם ישראל, להעביר אותנו לכנסייה הקתולית. לא קראו את הספרים שלו בפרס. זה לא תורגם לפרסית. אמרו, זה המשיח. הוא התחיל את הדיבורים על לבנות מדינה. לא ידעו שהוא רצה ללכת לאוגנדה בכלל. היה שם אותנו ביחד עם אידי אמין. ביבי שר ראש ממשלה ואידי אמין נשיא. תאר לך שהיינו גודלים שם עכשיו. קודם כל, מי יודע אם היה נשאר אחד מאיתנו יהודי שם בכלל. אבל זה היה התוכניות שלו. בקיצור, אומרת לך פה התורה, מה שיורו לך על פי התורה הזאת, לא ידע אחר שיש להם. הם למדו דברים אחרים, זה לא מעניין אותי. אותי רק מעניין שיפסקו לך על פי התורה הזאת. דבר שני, רש"י מסביר, אם אומרים לך על ימין שזה שמאל, ועל שמאל שזה ימין, שמע בקולם. אז אמרתי היום, בדרשה בבית הכנסת, אמרתי, אני לא מבין. למה לא רש"י לא אומר, אם אומרים לך על שחור שזה לבן, על לבן שזה שחור, שמע בקולם. אל תתווכח. עם הרבנים, אל תתווכח. כבוד הרב אמר ככה, לא מתווכחים. זה לא מה שרש"י אמר. רש"י דווקא נקט בלשון, אומר לך על שמאל שזה ימין, על ימין שזה שמאל, שמע בקולו. למה? כל מילה ברש"י היא מדודה. זה לא סתם פרשן שהולך לפי מצבי רוח. כל אצלו מדוד כחוט השערה. במילה אחת ברש"י אפשר ללמוד אין סוף הלכות לפעמים. למה הוא אמר את זה בצורה כזאת? רואים מכאן מה דעתו. יש עמקנים גדולים בעולם שהם כותבים דברים על, רק על שיטת הפרשנות של רש"י ומוציאים משם הלכות למעשה. אף על פי שלכאורה רש"י הוא לא פוסק, הוא היה פרשן. יש רבנים גדולים, אפילו בדור שלנו, שכתבו ספרים, מוכיחים שרש"י בפירושים שלו על התלמוד גם הביע את דעתו ההלכתית. איזה הלכה, כך צריך לנהוג. אבל זה לא הנושא כרגע. בכל אופן, רש"י כותב, אומרים לך על שמאל ימין, על ימין ושמאל, שמע בקולם. כי אם רב אומר לך על צבע שחור שזה לבן, אסור לך לשמוע בקולו. סימן שהשתבשה דעתו. הבנתם? אם אומר לך על חזיר שזה כבש, אסור לשמוע בקולו. אם אומר לך, מותר להתלבש מכנסיים לאשתך, אסור יותר לשמוע בקולו יותר. סימן שהוא ירד בעצמו מן הדרך. אם הוא אומר לך דברים שהם נגד כללי היהדות, נגד הכללים, אתה מיד צריך לדעת, הרב הזה שהיה לי עד עכשיו, אי אפשר יותר לשאול ממנו שאלות. לדוגמה, אם אתה רואה שהבן אדם הזה הולך מדחי אל דחי, במקום להתעסק בלימוד, בתורה, ביראת שמיים, בהרבצת תורה, מתעסק כל הזמן בדברים שאין להם שום קשר עם תורה. חיסול חשבונות, סגירת חשבונות, לשון הרע, כללות, הקפדות, איומים. מה זה זה? זה הדרך? תתמקד במישהו חדש שמסביר לך איך לפעול, מה מותר, מה אסור, על פי חוקי התורה הזאת. אסור, אדם אסור לו לחפש מישהו שיקל לו. הוא יקל לך, אתה והוא תגמרו במקום לא טוב. אתה צריך מישהו שאומר לך מה האמת, לא מה נוח לך. מה נוח לך? למשל, אחד שאל אותי, הוא רק התחתן לפני חודש. ואני מלכתחילה לא הייתה נוחה דעתי בשידוך שלו.
בחור ישראלי בעל תשובה ספרדי, עם אמריקאית מאוד מודרנית, התלהב מהיופי שלה. היא באה מרקע אשכנזי, הוא בא מרקע ספרדי, ההבדלים ביניהם הם גדולים מאוד, והוא דווקא חיפש כזה רקע. אבל אני אמרתי לו, אתה מתמקד בטוב שיש שם, אבל אתה מתעלם מאורות אדומים שיש. הרבה מהבחורות האלה הן מאוד מאוד מודרניות עם דעות רקובות. הן גדלו חצי יהודיות, חצי גויות. אפילו שהן קוראות לעצמם דתיות. יש פה בעיה, אתה לא רואה את הבעיה. לא, זה בדיוק מה שחיפשתי. לא עבר חודש. הוא בא אליי, אומר לי, אני לא יכול יותר להיות נשוי. חודש. יצאתי מדעתי, היא מוציאה אותי מדעתי. למה? שבוע לפני הוא שואל אותי, אומר לי, החציות שלה מעל הברך. חציות שלה מעל הברך, לובשת מיני. איזה מין דתייה לובשת מיני? בחורה לבשה חצאית מעל הברך, היא יכולה לקרוא לעצמה דתייה? היא מחתיית הרבים. בן אדם שהוא מחתיא הרבים, יכול לקרוא לעצמו דתי? די-ג'יי בדיסקוטק שמביא בחורים ובחורות לרקוד ולעשן סמים ביחד. הוא יכול להגיד, אני דתי? אני שואל אתכם. אחד שהוא, תודה. אחד שאני יודע מה, יש לו אתר באינטרנט של כפירה, הוא יכול להגיד אני דתי? אחד שמוכר בשר טרף, הוא יכול להגיד אני דתי? יש דברים שכל בן אדם נורמלי מבין, אתה לא יכול לקרוא לעצמך דתי. אולי אתה יכול להגיד שאתה אוהב את הדת, אולי אתה יכול להגיד שאתה אוהב רבנים, אבל דתי אתה לא. אתה מה שהתורה קוראת רשע מחטיא הרבים. ואצל אישה, מה העבירה הכי גדולה שלה? הכי גדולה, מה היא? אישה שעה אחת תלך ברחוב, בחום הזה של פה, איך שאנשים מתלבשות. שעה אחת, והסתכלו עליה 1,000 גברים באותה שעה, בקניון, ברחוב, בחנייה, בחנויות שהיא הייתה. כל בן, היא לא יודעת עכשיו אם מסתכל, מה חושב וכו'. שעה אחת היא יכולה לאסוף 50,000 עבירות הכי קשות שיש בתורה. בשעה אחת. ואם היא מסתובבת 5 שעות ביום, יכול להיות גם 500,000 עבירות ביום. כל בן אדם שיסתכל על הגוף שלה במקומות שנקראים ערווה בתורה, גרמו לשכינה להסתלק מעם ישראל. כתוב וראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. יש חוסר צניעות. גברים ונשים מתערבבים, לבושים לא צנוע, מדברים דברים שאסור לדבר, חלקים מהגוף של אנשים חשוף, שרבולים קצרים מדי, פה יש להם וי מקדימה, בגדים צמודים לגוף, חציות קצרות, שיער של אישה נשואה חשוף, כל הדברים האלה נופלים בגדר ערווה, וראה בך ערוות דבר ושב מאחריך, והיה מחנך קדוש, תיזהר לו לגרום למקום איפה שאתה חי ואיפה שאתה עומד ואיפה שאתה אוכל ואיפה שאתה מתחתן, שלא יהיה שם המצב של שבירת הקדושה. תשברו את רמת הקדושה המינימלית, אני לא יהיה שם. לא בחתונה שלך ולא בחתונה של הבן שלך, וגם שאתה צורח אליי בשעת חיים ומוות ואתה לא לבוש צנוע, הכוונה אשתך, אני לא בא לשם. וכמה אנשים יש פה בארץ שמדליקות נרות, ריבונו של עולם, השתבח שמך לאט, כמה היית טוב אליי עם השנים, תרחם על בעלי, ככה תעזור לו בעסקים, הוא עצבני, תרגיע אותו, הוא ממרר לי את החיים, ובכלל לבושה מיני, בכלל חולצת טריקו חשופה, שקופה, שם ירחם, והיא חושבת שהקדוש ברוך הוא בכלל מקשיב לה. איך יקשיב לה? יש חוק בעולם, מקום של פריצות, אני לא שם. זה חוק, לא משנה איפה זה, אפילו בתוך בית הכנסת. בית הכנסת, רב של בית כנסת צריך להיות שריף. אם הוא לא שריף, הוא לא יכול להיות רב של בית כנסת, גם הוא יודע את כל התורה יותר טוב מהרב עובדיה. הוא לא יכול להיות רב של בית כנסת. תפקיד של רב של בית כנסת זה לא רק לדעת תורה ולתת דרשות ולענות הלכות ולתת עצות. זה הוא יכול לעשות מהבית, הוא לא יכול להיות מנהיג של קהילה. בצבא צריך מפקד קשוח. לא רק רוחי, שהחיילים, איך אומרים, מורידים לו כפות. מפקד כזה שהחיילים נותנים לו כפות, הוא יכול לתת פקודות, הוא יכול לגרום לצבא לנצח במלחמה. רב שבאים לבית הכנסת שלו נשים בשבת ומצלמות במצלמת וידאו, בגלל שיש איזה בר מצווה מטופשת.
והוא מתבייש להגיד להם משהו, או שכל מה שקורה שם, הוא יכול לנהל מערכה? הוא לא יכול. הוא אמנם צדיק, הוא אדם זהב, הוא ירא שמיים, מתים עליו, אוהבים אותו, הוא יכול לכתוב לנו ספרים, הוא יכול לתת דרשות, הכל נפלא. להיות רב של בית כנסת צריך אחד שהוא נכנס, כולם רועדים, אש באוויר, כמו שהיה סטייפלר. נכנס, אנשים הכביעו את המצח שלהם, פחדו שיסתכל עליהם והוא רואה את כל העבירות שלהם. כשהוא נכנס, אנשים לא יעיזו בחיים להיכנס לבית הכנסת בלי להיות מחוסות. לא יבוא עם עקבים כאלה וכל הרגליים שלהם בחוץ והכל חשוף וכל מיני טייצים ויונחונים את האוטו בפתח של בית הכנסת ושורפים ורומסים את הקדוש ברוך הוא בראש חוצות בתוך ביתו שהתורה פתוחה. איפה נשמעו כאלה דברים בהיסטוריה? מישהו כבר חייב להפסיק עם התואבה הזאת. די, או ששומרים מצוות כמו שצריך, או שאנחנו מנסים להיות קדושים, או שאנחנו נהיה יותר גרועים מהחמאס. אצל החמאס אין במסגדים כאלה דברים. אין. אף פטמה לא תבוא עם מיני ועקבים למסגד. אין כזה דבר. יחתכו לה את הרגליים עם העקבים. זה מה שהם עושים, מה אתם חושבים? אז אתם טענו לי, טוב, אנחנו לא חמאס, אנחנו לא רוצחים. מה, אתה רוצה להתחיל לשים לאנשים אקדח בראש? לא, לא אמרתי את זה. אבל צריך לדבר בצורה תקיפה שאנשים ידעו. אתה רואה שאנשים, קודם כל אני, אם הייתי רב של בית כנסת, אני לא יכול להיות רב של בית כנסת בגלל שאני כל שבוע במקום אחר בעולם, אבל באופן כללי, אם נגיד אני הייתי רב של בית כנסת, לא משנה איפה בעולם, ומישהו היה רוצה לעשות אצלי בר מצווה, הייתי עושה לו חקירת שבק לפני שאני נותן לו לעשות אצלי בר מצווה. דבר ראשון, הייתי אומר לו, קודם כל אתם דתיים או חילונים? היה אומר לי חילונים, הייתי אומר לו, אתה לא יכול לעשות אצלי בבית הכנסת בר מצווה. תלך למקום ששם ירשו לך לעשות את כל מה שאתה מתכנן לעשות. אצלי בבית הכנסת לא יבוא המשפחה שלך ערומים, לא יזרקו בזמן התורה סוכריות, יפגעו באנשים בראש בזמן שקוראים בתורה, לא ידברו שם במשך התפילה שאף אחד לא יוכל להתפלל, לא יבוא עם המכוניות בשבת, יחנו את זה בפתח ויכנסו עם מצלמות ויצלמו, ועוד בסוף ייתנו הוראות לרבנים שם מה לעשות. זה לא יכול להיות כזה דבר. אלא אם כן אתה תחתום חתימה מאלף עטף, זה החוזה, אם אתם לא תעמדו בתנאים אנחנו נתבע אותך על ביזיון בית הכנסת. כל הציבור שלך אתה אחראי, אני לא צריך להיות שריף של הדודות שלך שיבוא ערומות ויצעקו כולולולולו. אתה אחראי. אתה רוצה להביא אותם לשבת לבית הכנסת, אף אחד לא יבוא עם המכונית ויחנה אותה בחניה של בית הכנסת. זה לא יקום ולא יהיה. אף אחד לא יבוא לבוש כמו פרוצה ברחובות תל אביב. לא. בבית הכנסת אתם תכבדו, כי אם הייתם הולכים למסגד, הייתם מורידים נעליים והייתם באים לבוש צנוע. אף אחת מהישראליות שראיתי היום בבית הכנסת לא הייתה מעיזה להיכנס ככה למסגד. אף אחת. לערבים היא הייתה נותנת כבוד, אבל על הקדוש ברוך הוא, השם ירחם איך מתנהגים. אז מה עונים? אבל הם לא יודעים. הם לא יודעים. אז אם לא יודעים, הם גם ירצחו מחר, אז גם כן נסכים עם הרצח? מה זה לא יודעים? לא יודעים, אדם נורמלי יודע, במקום קדוש מתנהגים בהתאם. לא יודעים שלא יבוא לבית הכנסת. חוץ מזה, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, בלי לפגוע באף אחד. בשביל מה בכלל עושים בר מצווה לילד חילוני? אין לך שטות יותר גדולה מזאת בהיסטוריה. מה אתה עושה לו בר מצווה? הרי עוד דקה הוא נכנס למכונית ועושה איסורי קרת. מה זה בר מצווה? אני מקבל על עצמי שמירת מצוות. מה זה בר מצווה? בן אדם עכשיו הוא בא בבית הכנסת, עושה לך צחוק בפנים. בתוך בית הכנסת מוציא לך טלפון. טוב שהטלפון של הילד של הבר מצווה לא התחיל לצפצף גם. בא לך עם קרבולות כאלה של מויקני. אני יודע, בגדים, לא יודע מאיפה הוא הביא אותם בכלל. אבא שלו בכלל קוקו ועגילים. עומד לך מול התורה, מה אכפת לו מהתורה? רומסים את התורה, עושים צחוק מהקדוש ברוך הוא, ואין פה, אין פוצה פה. אין. סיפר לי זה אחד, אומר לי, אתה יודע, בבית הכנסת שלנו כתוב, נא לא להכניס טלפונים בשבת. באו שני חסידים מירושלים, לאסוף תרומות באמצע השבוע, בתפילה. פתאום רואים שלט, נא לא להכניס טלפונים בשבת. אז הם באו לגבאי, יש לכם טעות בשלט. אומר מה? אומר, אתם התכוונתם לא להכניס טלפונים בימי חול, שלא יצלצל באמצע התפילה, לא? אומר לו, לא, לא, בשבת. אומר לו, מה בשבת? מה, אנשים באים בשבת?
לבית הכנסת עם טלפון ביד? קיבלו אלם החסידים. בירושלים אין כאלה דברים. בירושלים, בבתי כנסת הקשרים, מי ייתן לך בכלל להיכנס לשם? מי? מי ייתן לך להיכנס לשם עם טלפון? ומי ייתן למחלל שבת בכלל עלייה בבית כנסת אמיתי? אין כזה דבר. מה, נכנעים לשקר של העולם ומסלפים את התורה? אז אני יודע מה אתם אומרים. אתם אומרים, אז יגרם שנאה. א', עכשיו שונאים את הדת הרבה יותר, בגלל שיודעים שהיא צבועה, היא מנועלת בצביעות. ברגע שינהלו את הדת לפי איך שהשם אמר, יעריכו אותך יותר. אני במשך השנים שלי, כן, כן. תקרב אותם? איך אני מקרב אנשים? איך אני מקרב אותם? אני מקרב אותם על ידי שאני עוזר להם לחלל שבת? לא מקרבים אותם ככה. לקרב אותם על ידי דיסקים, על ידי להביא אותם לשיעורי תורה, כן. על ידי שיגידו, אנחנו, יש לנו חנוכת בית, אתה בא, מדבר אצלם בבית, נותן להם דברי מוסר, מחלק להם דיסקים, ככה מקרבים יהודים. לא מקרבים יהודים על ידי שאומרים להם לבוא לבית הכנסת עם מכונית. אין כזה דבר, זה לא נקרא קירוב. זה נקרא שמורידים את הרמה של התורה לרמה של אשפה. הבנת? אתה חושב שבן אדם יעשה כזה דבר להשם ותהיה לו הצלחה בקירוב שלו? אתה חושב שיכול להיות כזה דבר? אני אשאל אותך שאלה. אם אני עכשיו יכול להחזיר חילוני בתשובה על ידי שאני אסתובב על התורה ועירק עליה, על הקלף. ככה, על הקלף, על השמה ישראל, אני עירק עליה. מותר להחזיר יהודי ככה בתשובה? לגרום כזה חילול השם? אז אני אומר לך שאם אנשים באים לבית הכנסת במכונית, זה פי מיליון יותר גרוע מלירוק על התורה. פי מיליון. מה? הוא לא יודע. לא יודע. עוד פעם אני מסביר. אם אתה רב של בית הכנסת ואתה רואה פתאום אחד נכנס לך, אתה לא חייב להיות שרלוק הולמס, ללכת לבדוק עכשיו עם איזה אוטו הוא בא ואיפה הוא יכנע. לא אמרתי ככה. אבל אני רק אומר שעכשיו רואים שיש מסיבה מסיבית ועומדים לך פתאום, באמצע התפילה מגיעים 15 מכוניות, עומדים על המדרכה ויוצאות משם 20 בחורות ערומות, וכל הגברים שם בלי כיפות, וכולם מחזיקים טלפונים ביד, וכל מיני מפתחות של מכוניות ותיקים, ונכנסים לבית הכנסת, כאילו חייבים להם איזה משהו. מה הולך פה? אתה יודע, אני הייתי באמריקה, יש שם איזה רב אחד. הוא אמנם אשכנזי, אבל הוא רב של ספרדים, של קהילה פרסית. אני הייתי אצלו בבית הכנסת בשבת, והיה שם שבת חתן. ובאו לשם אנשים כמו שתיארתי עכשיו. אתה יודע מה הוא עשה באמצע בית הכנסת? אם היית שומע איזה צעקות ובחיות הוא הקים, הם ברחו משם כמו אכברים. כמו אכברים הם ברחו משם. הוא לא יכול היה לסבול מה שהם עושים. בתוך התפילה מוצאים טלפון מול התורה ובאים לצלם ביום שבת. טיפה טקט אין לו. אין לה, לא אכפת להם מכלום, אין שום כבוד. ככה לא מקרבים אנשים. לא מקרבים אנשים על ידי שמבזים את התורה. הבנת? זה הבעיה היום, חושבים שכל דבר מתיר לך להוריד את התורה לרמה של השפעה. זה לא עובד ככה. אף על פי שקירוב זה מצווה חשובה, גם בקירוב יש כללים. הבנת? אם אני עכשיו צריך להפיל את עצמי, לעשות עבירות כדי להציל יהודי אחר שיחזור בתשובה, אסור. אני לא יכול לעשות עבירה אחת כדי להחזיר אותו בתשובה. אין לי רשות. זה לא נקרא מצווה. השם לא אוהב שהורגים יהודי אחד כדי להציל יהודי אחר. מה, אדם שלך פחות משלו? היו בבית הכנסת 200-300 אנשים שכן שומרי שבת, ובאו להתפלל, ולא יכלו להתפלל. היום לא יכלו להתפלל, אי אפשר היה להתפלל. 500 פעם התחננו וצעקו שקט, והם מצפצפים עליך בפנים, בזמן שאתה מתחנן אליהם לשקט, ממשיכים לדבר כאילו אתה לא קיים, עם הטלפונים שלהם ביד. ככה זה היה. אני מדבר איתך מעדות ראשונה, לא מסיפורים. וזה לא קורה רק פה, זה קורה בחצי עולם. וזה קורה בגלל, אני אסביר לך למה זה קורה. אתה יודע למה זה קורה? אני אגיד לך למה. יש שני סוגי בתי כנסת. יש בתי כנסת שהרב שם הוא הבוס, הוא בנה את בית הכנסת, אנשים נתנו לו ביד כסף, לא פתחו עמותה. נתנו לו את הכסף, הוא לקח את $2 מיליון האלה ובנה בית כנסת יפה כמו פה. גדול, יפה, מאלף עטף, בכספים שהוא אסף לבד. אחר כך הוא ממנה גבאים, והגבאים עובדים אצלו, ומקבלים ממנו הוראות. זה בית כנסת לפי ההלכה, כשר. בתי כנסת שלוקחים קבוצה של חילונים, או כאלה מתחזקים שיש להם קצת כסף,
והם מחליטים לבנות את בית הכנסת, ואחר כך הם מביאים רב. בית כנסת צריך רב. הם מביאים את הרב, נותנים לו מזכורת והופכים אותו לבובה או לתמונה על הקיר. הוא לא יכול לקבוע אם יהיה בר מצווה או לא, הוא לא יכול לקבוע מה עושים עם נשים שבאות ערומות לבית הכנסת, הוא לא יכול שום דבר לקבוע, קופים עליו. בית כנסת צריך כסף. רב כזה, הוא רק יכול קצת תורה ללמד, אבל הוא מבזים אותו בתוריו, הוא לא סמכות תורנית. גבאי שהוא בעצמו מחלל שבת, נהפך לבעל הבית של בית הכנסת, כמו במאפיה. מאפיוני רשע, יש לו קצת כסף, משתלט על בית הכנסת ומחליט מה מותר ומה אסור. בתי כנסת כאלה צריכים לסגור אותם, אסור בכלל לפתוח אותם. אתה רוצה עם המיליונים שלך, לך תפתח כנסייה. לך תפתח מסגד, אל תפתח בית כנסת. אתה רוצה לפתוח בית כנסת, בכסף שלך תיקח רב שהוא צדיק, שהוא תקיף, שהוא ירא שמיים, תגיד לו, הבית כנסת שלך, בבקשה, אתה הבוס. זהו זה, אתה מנהל את בית הכנסת, הנה אני חותם לך. אני לא מתערב בניהול, להבדיל בקבוצת כדורגל, להבדיל, אלפי הבדלות. יש בן אדם עשיר, קנה קבוצה, קונה שחקנים, משקיע כסף, בונה אצטדיון, מביא מאמן. המאמן עובד. הוא יכול להגיד למאמן את מי להכניס, איך לשחק, לא. הוא יושב בשקט ושותק, מה אני אעשה? אני שכרתי אותו, עשיתי איתו חוזה, נגמר הסיפור. אני עשיר, אבל אני לא מאמן. אחד פתח בית חולים, הוא יכול להחליט איך יעשו את הניתוחים, הוא יגיד למנתחים איך לנתח, רק כשזה מגיע לתורה, לוקחים את הרבנים והופכים אותם לסמרטוטים. ואין פה ואין פוצה פה. הבנתם? זה מה שקורה היום. בגלל זה, אני בכלל בספק אם התפילות האלה מתקבלות. מה זה? זה ביזיון גדול, זה לא פשוט. הדברים האלה, אין בהם שום גרם של יראת שמיים. זכה למצוות, תודה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בבקשה, שאלות. לא צריך, לא צריך. בר מצווה זה לא מצווה. בכלל לא. בר מצווה זה יום הולדת. ברית מילה חייבים לעשות. כן. שישן בבית שלו, למה בבית הכנסת? כל חילוני... חייבים לקרב אותו, חייבים, זה מה שאנחנו עושים. אתה רואה, יש לך ארגון הידברות, אתה רואה, יש כל מיני ערכים, כל מיני ארגונים של מקרבים. מה החלום שלהם? שכולם יחזרו בתשובה, נכון? בשביל מה הם עובדים? כולל אלה שעובדים בחוץ לארץ. יש לכולם את אותה מטרה. מה המטרה? שכמה שיותר חילונים יתקרבו. אז אני לא אמרתי לא לקרב, בטח שלקרב. בשביל זה אנחנו עובדים, מה אנחנו עושים? אבל יש כללים בקירוב. אי אפשר לבוא להגיד לחילוני שמעשן בשבת, אתה צדיק. אי אפשר. צריך להגיד לו, אתה יודע, זה אבון גדול מאוד לעשן בשבת. תשתדל, תתאמץ. ככה צריכים לדבר איתם. הם גם מעריכים את זה יותר. אני אראה לך מעל 20,000 מכתבים שיש לי שמורים, שאנשים אמרו לי, רק אתה החזרת אותי בתשובה מסיבה אחת, שאתה נתת לי את כל הפצצות בפנים וצ'יק צ'ק השתניתי. לפני זה הרגשתי טוב עם העבירות שלי. ברגע שפתאום הבנתי מה זה מחלל שבת, או מה זה להיות גנב בביזנס, או מה זה להסתובב ערום ברחוב, פתאום נפל לי הסימון. אני אומר לך, אנשים מעריכים את זה יותר, ומי שבן אדם שהוא איש של שקר, מה אכפת לך מה הוא נובח? אני לא מבין. הרי הוא באמת ימות ככה. הוא לא ישתנה אצל אף אחד. לקרב. אז בוא אני אסביר לך איך מקרבים. מקרבים, אתה אומר לו, תבוא לבית הכנסת. אתה מעלים עין איך הוא בא בהתחלה. הוא בא, אולי הוא הכנע את המכונית קרוב, אני יודע, בלוק שניים ליד הבית הכנסת. בזמן שהוא לידך, אתה כל הזמן מכניס לו מוסר. אתה רואה, יושבים לך בקהל חילונים, אתה מכניס דברים שיזעזעו אותם, שיתעוררו. במוצאי שבת אתה אומר לו, בבקשה, אל תלך הביתה, יש לי פה דיסקים לתת לך, יש איזה סרט, אתה חייב לראות אותו. ככה מקרבים. הבנת? האנשים האלה רואים את הדברים האלה, אומרים, בואי נה, הסרט הזה מדבר עליי. ולאט לאט הם מתחזקים. יש בתי כנסת, באים לשם מחללי שבת, מעשנים עם מכונית, 20 שנה לא התקדמו צעד אחד. מה אתה חושב? זה רצון השם? 20 שנה, או שאישה מדליקה נרות 4 שנים ושום דבר לא עושה, לא שומרת שבת, מדליקה נרות. מה את מדליקה נרות? הדלקת נרות זה הרי אני מקבלת על עצמי את קדושת השבת. אם אני עומד מול שופט, אומר לו, אני מקבל על עצמי את שלטון בית המשפט, אני מוריד נעל וזורק לו בראש. מה יגיד לי השופט?
אני עכשיו נותן לך עונש יותר חמור ממה שהיית זורק על היתנה על בלי נאום. בגלל הנאום שנתת, שאתה מכבד אותי ומקבל את הקדושה של בית המשפט, על זה שנתת הנאום ואחרי זה זרקת עליי נעל, אני מכפיל לך את העונש. במקום שנתיים מאסר, 4 שנים מאסר. על הנאום עוד 2. ככה יעשה שופט. אותו דבר בן אדם, הוא בא עומד מול הקדוש ברוך הוא. בטור מתחילה, היא רק התחילה עכשיו להתקרב, היא מדליקה נרות ועדיין מחללת שבת, מעלימים עין חודש, חודשיים, 3, לא יותר. 12 שבתות עברו והיא רוצה עכשיו בשיטה רק להדליק נרות, אסור לתת לה להדליק נרות, זה ביזיון לקדוש ברוך הוא. אנשים לא מבינים את זה, הם חושבים שזה מסחרה. הדלקת נרות זה הצהרת כוונות. הרי אני מקבלת על עצמי את קדושת השבת, בשביל זה תקנו להדליק נרות. הבנת? בזמנם לא היה חשמל. הדלקת הנרות המיוחדות לשבת היה מכניס את האווירה של שבת לבית. ברגע שמנם היה מדליק את זה, הוא מקבל על עצמו את קדושת השבת. גבר או אישה. כן, אם זה זוג נשוי, אז האישה מדליקה. אם זה גבר רווק, הוא מדליק. עכשיו, בן אדם שמדליק, זאת אומרת, אני מצהיר, ריבונו של עולם, אני מבין ששבת מתחילה והקדושה נכנסה, והרי אני להדליק נר של שבת. בשביל מה מדליקים נר של שבת? היו נרות אחרים, שהיה כבר אור. לא היה, אז כל הבית היה מלא נרות, לא היה חשמל. זה נר מיוחד לקדושת שבת. אני מדליק שבת ויורק על הקדוש ברוך הוא דקה אחרי, מדליק לו טלוויזיה, ורואה ערומים וערומות וכללות ויריות. זה הקדושת שבת? או שמדליק איזה משחק של 22 מחללי שבת ועוד 50,000 איש באצטדיון עם סיגריות וצעקות וכללות? זה קדושת השבת? בתור התחלה, כן. אם זה נהפך לשיטה, צריכים לקרוא לו בצד, שמע, אל תיפגע, עדיף לך לא לעשות. למה? אתה מצעיר ועושה הפוך, עדיף שלא תציר. הבנתם את ההיגיון שלי? אתם יכולים אולי לכעוס או לא להסכים איתי, אבל תנסו להבין את ההיגיון של מה שאני אומר. מה שאני אומר לכם זה דברים עם הרבה היגיון וזה הלכה מפורשת. רק מה, השתרשו כל מיני קלקולים אצלנו היום בחברה. כל מיני קלקולים השתרשו. עד כדי כך שהיום יש לך אפילו רבנים שמשתתפים בחתונות מעורבות. רוקדים גברים ונשים והוא יושב בצד. מי יתיר לשבת שם בצד? סדום ועמורה פה, מה? סדום ועמורה, איך אתה בכלל נכנס לשם? אתה מייצג את הדת ואתה נכנס למקום שעושים שם עבירה בפומבי חילול השם נגד הקדוש ברוך הוא? ואחר כך אתה רוצה להיות מורה הלכה? איך ייתכן כזה דבר? חכם בן ציון היה נכנס למקום כזה? הרב מוצף היה נכנס למקום כזה? כל מיני רבנים רציניים, הם היו נכנסים למקומות כאלה. אבל זה הבעיה, אם אנחנו נשתוק, בסוף כולנו נהפך לרפורמים. יהיו קבוצה של איזה 5,000 צדיקים, וכל עם ישראל יהיה או חילוני או רפורמי. ואני אומר לכם, רפורמים הם הרבה יותר גרועים מחילונים. הרבה יותר גרועים, למה? חילוני לא שומר כלום, אומר לך, עזוב אותי, לא בא לי לשמור. לא רוצה להיות דתי. השם קיים, אני מנשק מזוזה, אבל אני עושה מה שבא לי. שאני אגיע לפני השם, אני כבר יסתדר עם הבעיה. כרגע אני עושה מה שבא לי. רפורמי לא אומר ככה, רפורמי אומר, אני דתי. אני עושה מה שהשם אמר. מחתן את הבן שלו עם גבר. מחתן את הבן שלו עם קריסטינה גויה. שומעים מה זה רפורמי? כבר עובדה, מנגן פסנתר בשבת וביום כיפור בבית הכנסת, ומעמיד לידו כומר, צלב ומגן דוד על הבמה. זה רפורמי, הבנת? את הסוכה הוא בונה בתוך יום שבת. מביא מקדחה, מביא איזה פורטוריקני 2, אמיגו, קומוסטה, ביין, קם. מקה סוכה, בתוך שבת, האנשים עכשיו בזמן שמתפללים, הוא בא, מרכיב לך את הקרשים, עם אדיקטים, בתוך שבת, בתוך הרחבה של בית הכנסת, זה רפורמים. אז אני שואל אותך, מי יותר גרוע? חילוני, אז כזה דבר, חילוני אומר, עזוב אותך, אני לא רוצה לבוא. למה אתה לא בא לבית הכנסת? אני לא דתי. למה אתה אוכל טרף? מה זה עניינך? אני לא דתי. למה אתה לא שומר שבת? אני לא דתי. למה אתה לא מניח תפילין? חבל לי על הכסף, אני לא מאמין בזה. לא בא אומר, אני דתי. לא בא אומר אני צדיק, אומר אני, לא מעניין אותי התורה, זהו, לפחות לא צבוע. זה אומר לך אני רבי, רפורמי. הבנת מה הולך פה? אנחנו נהפך בסוף לרפורמי, ברגע שאנחנו נוריד עוד ועוד מחוקי התורה, זה מה שיהיה בסוף.
כל תפילה יהיה לך את אותם נשים ערומות ואותם מצלמות, ובסוף ישימו מיקרופון בבית הכנסת, כמו שרצו לעשות בקהילה פרסית בלוס אנג'לס. מזל שאני באתי לשם חודש לפני ועשיתי שם מאומות, גירשו אותי משם בבושת פנים, אבל אחרי זה לא שמו מיקרופון. בזכות הדרשה הזאת, אלה האחרים נלחמו בהם, לא הסכימו להכניס מיקרופון. אומרים, אתם רוצים לבוא לבית הכנסת במכונית לחלל, אבל אנחנו שומרים שבת, אתם לא תשימו מיקרופון, אבל זה כנסת ענק, הכל שם בגדול. לא נתנו להכניס מיקרופון. מאומות! אז האלה כנקמה אמרו, מזרחי פה לא ידרוך יותר. קלקל לנו את התוכנית. בסדר גמור, מצוין, לפחות המטרה הושגה. הבנת? ככה חייבים, מישהו חייב לצעוק את האמת, חייבים. אמרתי לכם, תראו, תסתכלו בעצמכם, תלכו לכל הבתי כנסת בארץ ובעולם. כל בית כנסת שהרב הוא הבעל הבית, הוא שולט ביד רמה. כל בית כנסת שהוא עובד בשביל הבורד, בשביל העמותה, שהם קובעים, גם אם הם שומרי שבת, הם לא בדיוק חרדים עם השקפה של תורה, כן? למשל, אדם שהוא בעל תשובה, והוא לובש ג'ינס עם חורים, ושם טון של ג'ל בשערות ועושה כל מיני קרבולות, אז אמנם הוא שומר שבת, שזה יפה מאוד, הוא גם אוכל כשר, הוא גם מניח תפילין, הוא גם בא לפעמים בשבוע להתפלל בבית הכנסת, יפה מאוד, אבל עדיין יש לו טלוויזיה בבית, כשהוא רואה נשים ערומות הוא לא מזדעזע, כשהוא רואה מישהו מוציא מצלמה בשבת בתוך בית הכנסת ומצלם, זה לא שורף לו את הלב, הוא רואה מכוניות ברחוב, זה לא הורג אותו. אני אגיד לך, אני עכשיו, שבת הייתי פה בארץ, ראיתי אנשים נוסעים בשבת, הלב שלי נשרף, אני לא יכול להתרגל לזה. לא יכול לראות 1,000 מכוניות בשעה של יהודים מחללי שבת. כל לחיצה על הגז זה מיליון סיגריות. אי אפשר להתרגל לכזה דבר. אי אפשר. זה כמו ג'נסייד, זה רצח עם. מיליון איש עכשיו נוסעים בארץ ביום השבת. זה כואב הלב, מה? אסור להתרגל לדברים האלה. מי שמתרגל לזה, גמרנו, הוא מת. ברגע שהתרגלת לזה, המצפון שלך מת. כן. לא, לא אמרתי, אמרתי שההתחלה זה טוב מאוד, בתור התחלה להתחיל. כן, כן. דיברתי על נרות, על נרות דיברתי דווקא. שים לב, אני דייקן. לא אמרתי שמי שעכשיו עושה כמה מצוות בשבת ועושה גם עבירות שיפסיק לעשות מצוות, לא. להפך, בן אדם שמעשן 30 סיגריות בשבת והוריד ל-20, כבר זה טוב. יש לו פחות 10 איסורי כרת פחות. הבנת? אז זה כבר מועיל, בטח, אבל אני אומר לבוא בהצהרתיות, להכריז, אני מקבל על עצמי שבת, ואז למרות בהשם דקה אחרי, יש גבול לכל תעלול, כן? כמה שאתה עושה פרה, אפילו אדם שאוכל לפעמים כשר, לפעמים טרף, תלוי איפה הוא נמצא, שהוא בשכונת התקווה, הנה בדץ, נכנס ירושלים, הנה בדץ, עכשיו הלך לאיזה קיבוץ, הוא עושה שם עבודה, אין בדץ, אין כשר, אומר להיפי שם, היי, בואי נה, מה יש לאכול? אומר נקניקים. מי יודע מה יש בנקניק? אז אוכל. זה מראה שאין לו יראת שמיים. אז מה, בגלל שהוא אוכל לפעמים טרף, אז נגיד לו גם תאכל בימים שאתה בירושלים, גם כן טרף? כמה שאוכל פחות טרף, פחות עונשים, פחות גיהנום יהיה לו. דיברתי דווקא על הדלקת נרות, שזה התחלת שמירת השבת בהצהרה כביכול. הבנת? כן, בבקשה. אנשים לא מבינים מה זה לקטרג, לא מבינים. בגלל זה כל דבר נהיה כתרוג. מה זה תוכחה? מה זה? מה כל הנביאים דיברו? מה אליהו הנביא דיבר? מה כולם דיברו? מי, אם הנביאים היו פוחדים מהדבר הזה, אז אף אחד לא היה נותן שיעור אחד מוסר בחיים. אז, אני אגיד לך למה, אני אסביר לך, הסברתי חלק ואני אחזור שוב. בתי כנסת שמאפשרים לחילונים לקבל עליות לתורה, זה או שהם תורמים כסף והם רוצים את הכסף שלהם, ויש חילונים לארג'ים, הם נותנים צ'קים שמנים, זה א', דבר שני, או שהרב שם בובה, ואלה שמנהלים את בית הכנסת, חצי מהעולם שלהם חילונים. אז מה, אני לא אתן לאחי עלייה, הוא בא אליי עכשיו לשבת, אני לא אתן, הוא לא מבין מה זה קדושה, מה זה אמת, מה זה הלכה,
הוא לא מבין, הוא בעל תשובה בלי הדרכה, כמו עדר ללא צון. והרב פוחד ממנו, כי כל פעם יש ויכוחים, אז הרב נשבר, מעלים עין, הבנת? אז אין מה לעשות, זה המציאות, אתה רואה שעושים את הדברים האלה. אני אומר לך שאני פעם בבית הכנסת, שהיה לי פעם, שעוד היה לי זמן להיות בבית הכנסת, פעם בא איזה בחור אחד צחי עם טלטלים כאלה, כמו ג'קי מקייטן, כאלה טלטלים. הוא בא, אני רואה אותו ג'ין, סנדלים, כאלה טלטלים, ישר הבנתי לו שומר שבת. הוא התארח אצל אחד מחברי הקהילה. והוא הגאון הזה, שלא יודע בעצמו הלכות, בורבה מארץ, קונה לו לצחי הזה עלייה, ואני עכשיו עומד שם על יד הספר תורה, אני קורא בתורה, הוא צריך עכשיו לעמוד לידי ולהגיד ברכות, ולפי ההלכה זה אסור. עכשיו אני אומר לעצמי, מה אני אעשה? לבייש אותו ליד כולם, אסור. מלבין פני חברו ברבים, כאילו שופך דמים. לבייש אותו ליד כולם, עוד יותר עבירה. עדיף כבר שיגיד, שאני אגיד את הברכה יחד איתו בלחש בתור בעל קורא, מאשר לבייש אותו. מצד שני, אם אתה תיתן לו עלייה, זה יתחיל להיות תופעה קבועה. כל שבוע יתחילו לעשות לך את התרגיל הזה. מה אתה עושה? אתה בין הפטיש לסדן. אני אומר, ריבונו של עולם, תדריך אותי עכשיו מה לעשות. יש לי ממש דקה לקבל החלטה. השם נתן לי רעיון, באתי לצחי הזה. אמרתי לו, צחי, תקשיב לי בשקט. אתם יודעים, יש עוד רעש בקהל, העולה הוא יורד, אומרים לו חזק וברוך, לא שמים לב. באתי אליו בשניות. אמרתי לו, אתה יודע, לפי התורה, מי ששובר את השבת, אסור לתת לו עלייה לתורה בשבת. אבל לבייש אותך אין לי שום כוונה. אני רק מבקש ממך טובה אישית. 3 חודשים תקבל על עצמך לשמור שבת, אני אתן לך עכשיו ברכה מכל הלב, וזה אומר לי, אבל אני חילוני. אמרתי לו, אני יודע, מה אכפת לך? 3 חודשים תנסה, זה כיף. אתה יודע מה זה שבת וזה. עכשיו, הוא גם כן פחד מבושות. היה פה מצב שהיה לנו אינטרס משותף. הסתכל עליי, היה בתור, בחור מתוק. אמרתי לו, אל תדאג צחי, אני מבטיח לך תראה ישועות. אמר לי, בסדר, 3 חודשים. צריך רק עוד 12 שבתות תשמור, לא אש, לא מכונית, לא חשמל. אומר לי, בסדר, לחץ לי את היד, נתתי לו עלייה, נתתי לו ברכה, נהיה צדיק הדור. חזר לשובה שלמה, אמרתי לעצמי, תראה מה זה, שבורא עולם רוצה שבנם יחזור לתשובה, אפילו דרך כזאת אפשר. ואם הוא היה אומר לו, הייתי עדיין נותן לו את העלייה, מה, אני אבייש אותו? אין לי ברירה. לפחות מאז יצא מתוק. הבנתם? אבל אני אומר לכם מה כתוב בשולחן ערוך וברמב״ם. ואני אומר לכם שוב, מאחר שאתם תלכו ותגידו את זה לאנשים, יגידו לך, לא נכון, לא נכון, זה לא ההלכה. מותר, מותר. אל תאמינו להם, אני צודק, לא הם. תסתכלו ברמב״ם, תסתכלו. תלכו בגוגל, תכתבו, עלייה למחלל שבת, ותראו כמה מהרמב״ם יוצא משולחן ערוך. פורש, מחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר, אינו מצטרף לשום דבר שבקדושה. זה הערה במיעוטו, אבל אתם צריכים להבין, חייבים קודם כל להיות 7 עולים שומרי שבת. אם העלו אחד מחלל שבת, יכולים לסמוך על המפטיר להיות השביעי, במקום אותו מחלל שבת. אבל אם מעלים מוסיפים, נכון? בוחרים 7 שומרי שבת מהקהילה ורוצים לתת מוסיפים, גם זה אסור. אסור לתת למחלל שבת עלייה, אסור לענות אמן על הברכות שלו. גם אם הוא אומר קדיש, אסור לענות אמן. אם הוא שחט בהמה לפי כל דיני ההלכה, אסור לאכול אותה, היא לא כשרה. אם הוא עיד בחתונה, אתה לא נשוי. אם הוא נפטר, קוברים אותו מחוץ לגדר, לא איפה שקוברים את היהודי. אם הוא נגע ביין, וזה לא יין מבושל, חייבים לשפוך את היין הזה לשירותים. אם הוא לקח הלוואה מיהודי שומר שבת, מותר לו לקחת ממנו ריבית, כמו שלוקחים מגוי. אני צריך להמשיך? הרי הוא כגוי לכל דבר בעיני השם. זה הדין. כן. קידוש שאתה עושה, אתה נותן לו לשתות מהיין. אתה עושה קידוש. אם הוא עושה קידוש, לא יצאת לידי חובה, אתה חייב לחזור על הקידוש. חייב שומר שבת לעשות את הקידוש. חייב. וגם אם זה בחור שחזר בתשובה ואבא שלו סתם מסורתי עם חלל שבת, ולא נעים לו לפגוע באבא שלו, הנה העצה. בזמן שאבא שלך מוזג לעצמו בכוס קידוש, כוס יין, תמזוג גם אתה לעצמך. ותחזיק.
ושאבא שלך אומר, ושאמרו בני ישראל את השבת, תגיד איתו מילה במילה בלחש. הבנת? ואם אבא שלך אי פעם יהיה פתאום תלמיד חכם ויגיד לך, מה אתה עושה? אז תגיד לו, אני עושה כאשכנזים שהם מאדרים, כל אחד עושה קידוש לעצמו. אל תפגע בו. אשכנזים, גם אם גדול הדור עושה קידוש, הם עדיין עושים לעצמם, הוא ואשתו. אין בעיה, תעשה לעצמך. ואם אין יין, נגיד שנשאר רק לכוס אחת, ואבא שלך מזג את הטיפה האחרונה בכוס, תעשה קידוש על החלות. על החלות עצמם תעשה קידוש. הבנתם? יש דינים בזה. צריך לעיין בהלכה. מה? משפחה חילונית? זה בדיוק אותו דבר כמו הדלקת נרות. מה אומרים? אני שואל אותך, אם הם מתחילים לחזור בתשובה, בטח שיעשו קידוש. אבל אם 20 שנה הם חללי שבת ועושים קידוש, שלא יעשו קידוש ולא יעשו טובות לאף אחד. שלא יעשו טובות. קידוש פירושו בדיוק כמו בנרות. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם. אני אגיד לך משהו שהרבה לא יודעים. חילוני שעושה קידוש, אם זה רק בהתחלה שהוא מתחיל לחזור בתשובה והוא כל שבת שומר קצת יותר, זה מצוין. אבל אם הוא ככה הרבה שנים, אין לו שום כוונות להפסיק לחלל שבת, בזה שהוא עושה קידוש הוא יקבל עונש נוראי על זה. למה? הוא מקטרג על עצמו. מה הוא קורא? הוא קורא קטע מהתורה שכתוב שם, שמי שמחלל שבת מות יומת ונחרטה הנפש ההיא, שצריכים לסקול אותו באבנים. המלאכים המקטרגים בשמיים אומרים, תראה את החצוף הזה. הוא מעיז לקחת קטע מהתורה שלך, השם, ששם כתוב שצריך להרוג אותו עם סלעים על הראש, והוא בא וקורא את זה. איך אתה קורא כזה דבר? להסגיר את עצמך? תשתוק עדיף. תאר לך עכשיו אדם רב עם אשתו גירושין בבית משפט, ופתאום הוא בא עומד מול השופט ואומר, כבוד השופט, מצווה לפוצץ לאשתי את הראש פעמיים בשבוע. גמרנו, נגמר הדיון. עד עכשיו עורכי דין נלחמות על הילדים, על כסף, עומד מול השופט, השופט אומר, יש כאן טענות של האישה שבעלה מכה אותה. העורך דין אומר, מה פתאום? המרשי הוא לא אדם אלים. פתאום כמה אומר, איך אומרים? באבו אבו, צריך לפוצץ אותה. נגמר הדיון, ילדים לאישה, כסף לאישה, בית לאישה, לך לכל הרוחות, טיפש. אז אתה עומד בקידוש, ושאמרו בני ישראל את השבת. מה ושאמרו בני ישראל? אתה עוד דקה מדליק סיגריה. מה ושאמרו בני ישראל את השבת? צודק או לא? מי כאן לא מסכים עם מה שאמרתי? רגע, רגע, אני רוצה לראות אם יש כאן מישהו שלא השתכנע. בוא נדבר, דבר. מה לא משכנע אותך? כן, כן, אסור. אם אתה יש לך חדר בשבילם בשבת, אתה יכול להזמין את הילדים, להגיד להם, הכנתי לכם מקום לישון, תבואו לשבת. אם הם החליטו על דעת עצמם ללכת, טוב, זה כבר לא בידך, אבל בלאו הכי נוסעים, אין שום עניין, זה סתם להזמין אותם על דעת שישארו לכל השבת. אם אחרי 3 פעמים שהזמנת אותם באופן שיטתי, הם קמים, לוקחים את המכונית ונוסעים, אסור להזמין אותם יותר לשבת. זה חזקה שהם יחללו שבת בגללך. בגלל שאתה הזמנת אותם, הם חיללו עוד יותר שבת. הם נסעו עכשיו שעה לכל כיוון. מה? אם הם מזמינים את עצמם זה משהו אחר. גם אין מצווה לגרש אותם. אם הם באים על דעת עצמם, אתה לא חייב לגרש אותם, אבל אתה להזמין אותם אסור. שיבואו לבד. זה כבר אבון שלהם, לא שלך. אבל אם אתה אומר, אני מזמין אתכם לבוא, ואתה יודע שהם באים באוטו וגם הולכים במכונית, אסור לך להזמין אותם. זה הסיבה, דרך אגב, שלא מזמינים לברית מילה. אסור להזמין לברית מילה. צריך להודיע, יש ברית ביום כך וכך, בשעה כך וכך, במקום כך וכך. אסור לשלוח הזמנות לברית, ואסור לטלפן לבן אדם להזמין אותו לברית. למה? אם הוא לא מופיע לברית, זה כתרוג ענק עליו בשמיים. לכן רק מודיעים. ואם הוא לא בא, זה לא בא. אבל אם אתה מזמין אותו והוא לא בא, אתה גורם לו לבעיות. לכן רק צריך להודיע, יש ברית, נולד לנו בן בשעה טובה, הברית תהיה במקום כך וכך, בשעה כך וכך,
וזהו זה. הוא כבר מבין שהזמנת אותו. אבל אסור להגיד, אתה מוזמן. עוד שאלות. כן, שם. לא שומע אותך. אתה שומע מה היא אומרת? גרושה מחויבת בכיסוי ראש. יש פוסקים שמתירים לה לשים פאה, והפאות של היום בדרך כלל יותר יפות מהשער האורגינל. אז ככה שמבחינת הגרושה נפטרה לה הבעיה שהיא דואגת עליה שהיא לא תתחתן מחדש. כי הגברים של היום הם לא בדיוק צנועים, וכשהם רואים אישה עם מטפחת על הראש, לא כל כך נמשכים אליה בתור לצאת איתה לפגישה למטרת חתונה. גם אם הוא בעצמו גרוש, הוא לא רוצה, הוא רוצה אחת עם שער, לראות מי היא, מה היא, כן? לכן יש פוסקים שמתירים לאישה ללכת עם פאה. יש אפילו דעה אחת שמתירה בשעת הדחק ללכת בכלל בלי כיסוי ראש, שזה רב גדול מאוד, אבל המנהג הנובח בעולם החרדי שגרושות מכסות את הראש, או בכיסוי ראש או בפאה. עכשיו אני אגיד לכם דבר אחד שאולי אתם לא יודעים. אתם ידעתם, האם ידעתם שבחורה יהודייה, ביום שהיא הפסיקה להיות בתולה, מאותה שנייה היא מחויבת בכיסוי ראש מהתורה. אם היא בת 13 ועשתה עבירה עם בחור והיא איננה בתולה יותר, מהתורה היא מיד מחויבת בכיסוי ראש. רק כיוון שזה יגרום בושה נוראית כל רגע בחיים שלה, זה כאילו רוצחים אותה בדם קר, אז החכמים התירו אפילו לכאלה שאינם בתולות ללכת עד החתונה ללא כיסוי ראש. אבל תדע לך שמעיני השם אתה צריך לחסות את הראש. ואצל התימנים גם ילדה שמעולם לא נגע בגבר, שמורה לחלוטין, מגיל 4-3 כבר היא שמה כיסוי ראש. תראה את הילדות התימניות, מכוסות מכף רגל ועד ראש. אין הבדל, נשואה, לא נשואה, בעולה, בתולה, אין הבדל אצלם. הם מגיל קטן כבר היו מכסים את הראש. אבל כשהתימנים באו לארץ, השתנו היוצרות, כי הם קיבלו על עצמם את מנהג המקום. גם כשהם באו לאמריקה אותו דבר, הם באו לסאטמר, סאטמר לא נותנים לילדות לחסות את הראש. אתם רוצים ללמוד בתלמוד תורה שלנו? תורידו את הכיסוי השחור הזה, זה לא מסגד פה. לא נותנים לילדות לבוא עם זה. אבל בתימן, עד היום, תראה שם בחורות ילדות, הן הולכות עם כיסוי ראש. הבנתם? רק מה? אישה שכבר נבעלה לפחות פעם אחת בחייה, תדעו לכם שמן הדין היא הייתה חייבת לחסות את הראש. ככה שאין הבדל גרושה או לא גרושה. ברגע שהיא לא בתולה, היא כבר מחויבת. עכשיו, בזמן שהיא גרושה, מקלים לה עם פאה. תקל לה לגמרי לא לחסות בכלל, זה כבר כולה רחוקה מאוד. וגם לזה יש פוסק שהתיר. שאמר, סוף כל סוף, אין הבדל, היא הולכת למטרת נישואים, התירו. אני, אם אתם שואלים אותי, אם את יכולה ללכת עם פאה, והוא הרי יודע שאת גרושה, אז זה, איך אומרים, הרע במיעוטו. אם את, יש נשים שאפילו עם כיסוי ראש, אין הבדל ביופי שלהם. הן עדיין נשים יפות, הן יכולות ללכת לפגישה, בעל נורמלי, יראה אותה, לא אכפת לו, הוא אומר, במילא היא תתחתן איתי, היא תהיה עם כיסוי ראש, זה מה שאני מקבל, עד רבה. אבל דרך אגב, אם אני הייתי אישה גרושה, אני הייתי בדווקא רוצה ללכת לפגישות עם כיסוי ראש. למה? כי כשהבעל יראה אותי עכשיו בפגישה ככה, הבעל העתיד לבוא, לא יהיה הפתעות אחר כך. זה מה שהוא מקבל. אז הוא הסכים להתחתן איתה עם הכיסוי ראש. ככה היא גם תהיה בהמשך ה-20 שנה הבאות. אבל אם היא באה לו עם פאה ככה גרנדיוזית, והוא התלהב, ואחרי זה היא שמה איזה כיסוי, כבר לא פחות כמו שהיא הייתה קודם, אז הוא יכול להגיד, זה לא ידעתי, זה לא זה וכו'. שומעים? דרך אגב, אני שמעתי דבר מדהים. יש אחד טבע את אשתו לדין תורה. אמר שהיא הונתה אותו. מקח טעות. היא הונתה אותו. מה? הוא התחתן איתה עם פאה, ואחרי החתונה היא הורידה את הפאה ושמה כיסוי ראש. זה לא מה שהוא רצה. שמעתם כזה דבר? זאת אומרת, אני הסכמתי להתחתן איתך בגלל הפאה. איך אמר הרב עובדיה זצ"ל? באחד הדרשות שלו, שהוא כבר היה רותח מזעם, אומר, באות אצלי בחורות חרדיות מבית יעקב, לומדות במוסד חרדי, רוצות ללכת לשידוך, הבעל אומר לה, אם לא תשימי פאה, אני לא אתחתן איתך,
בחורים ספרדיים לומדים גמרא מהבוקר עד הלילה, זה תלמיד ישיבה, זה רשע מרושע, התחיל לצעוק. תחשבו. הרב עובדיה אסר בתכלית ללכת עם פאה, אסר בתכלית. ומי שהולך לפי שיטת פסקיו, אין לו רשות ללכת נגד פסקיו. מי שהלך בשיטת חכם בן ציון אבא שאול, מותר פאה עם משהו על זה, פאה צנועה, קצרה. מי שהלך בשיטתו של הרב משה של המרוקאים, הוא היה הכי מקל מכולם בעניין הזה של כיסוי ראש. כל אדם והרב שלו, אין מה לעשות. תדעו לכם דבר אחד, אם אתה יש לך רב והוא גדול בתורה, ואתה עושה הכל כמותו, גם עם דברים שהוא פסק שלא מרוצים בשמיים, אתה מבוטח, בגלל שהיית איש אמת. גם כשהוא אמר לך דברים קשים, שמעת בקולו. גם שהקל לך, שמעת בקולו, אתה פטור. אבל אם אתה רק שמעת בקולו בדברים הקלים, ובדברים הקשים חיפשת מישהו אחר שיתיר, אתה בלופר. אני אספר לכם סיפור. יש אחת באמריקה, בחורה, אתם יודעים, אם עכשיו אני בא לאחד הרווקים פה, אומר לו, תכתוב לי על נייר, מה החלום שלך, איזה בחורה אתה רוצה שהשם ישלח לך. אתם הייתם כותבים את כל רשימת הבקשות שלכם, מ-א' עד ת' יש בבחורה הזאת. א', חרדית אמיתית, לא בלוף. ב', באה להתפלל בנץ. שבת חמש בבוקר בתפילה, עזרת נשים חושך. מי בא בחמש בשבת? היא עם הסידור, אי אפשר להאמין. צנועה, שיא הצניעות. היא הפייפייה. מבית מאוד מאוד עשיר. עדינות נפש, מידות שאין דוגמתם. כל היום שומעת שיעורי תורה. איך אומרים? שיא הצילות. אני מברך את כל בנות ישראל להיות כמו הצדקת הזאת. בקיצור, היא יצאה לפגישה עם איזה פלגמט אחד, שקורא לעצמו בן תוירה, בן תוירה. יש בני תוירה סוחרים בשוק פי מיליון עדיפים עליהם, שמוכרים ירקות עם הישבן בחוץ והכרס בחוץ, וצועק שתיים בשקל, הוא עדיף עליו בשמיים פי מיליון, עם כל התוירה שלו והאידיאולוגיה הרקובה שלו. יצא איתה שלוש פגישות, הכל מתאים, אהבו אחד השני מבחינת מראה, טוב. בסוף היא אמרה לו, הוא אמר לה, תלבשי לאירועים עקבים, העקבים הדקים, הגבוהים, מגדלי התאומים. אמרה לו, בשום פנים ואופן אני לא הולכת עם עקבים, זה נגד כללי הצניעות. בן תוירה ביטל את השידוך בגלל העקבים. שמעתם בחיים שלכם כזה דבר? אחד שקורא לעצמו בן תוירה, ביטל את השידוך על זה שהצדקת מסרבת לשים את העקבים הזנותיים האלה, היא מסרבת, בגלל שהיא לא מסרבת ללכת כפרוצה ככה עם העקבים האלה, לעשות רעש שכל גבר אוטומטית יסתכל לה על הרגליים. אז ברוך, מה השאלה? היא ניצלה ממנו והשם נתן לה בחור פי אלף יותר טוב. שיא הצדיקות. מלאך השם, איזה מתוק, איזה לב, איזה... הכל, הכל יש בו. אין בו רוע בכלל. וזוג מן השמיים אלה. ואני כל הזמן אומר, תראה, עכשיו הוא מעניין באיזה מרשעת הוא ייפול עם עקבים. את הדם שלו עם קש, היא תשתה בבוקר עם קורנפלקס. היא תשים קורנפלקס בקוס דם שהיא הוציאה לו על הבוקר. חכה עוד מה מחכה לו לרשע הזה, חכה. העולם הזה הכל מידה כנגד מידה. מה אתה חושב, זה צחוק? מה שאכלת, בישלת, אתה בסוף אוכל. זהו. עוד שאלות, נו, לפני שנסיים, עוד שאלות. כן. היא שמרה ביום הראשון שהתגיירה או לא? ביום שהתגיירה, היא שמרה או אף פעם היא לא שמרה? אם היא לא שמרה, אז איך אתה קורא לזה גיור כהלכה? זה גיור של נייר טואלט. זה לא גיור כהלכה. גיור כהלכה עומדים שלושה דיינים, רבנים אורתודוקסים. שומע? רבנים אורתודוקסים, לא רפורמים ולא קונסרבטיבים ולא כל מיני ארכי פרכי.
יושבים בדין מוכר, חכה, ובבדין, מה אתה חושב? הוא נותן לכל גויה שמצהירה שהיא רוצה להתגייר לבוא לגיור? מה פתאום? קודם כל מענים אותה שנה, שנתיים. לכי, תחזרי עוד חודש, תחזרי עוד חודשיים, תחזרי באוגוסט, תחזרי בינואר, אנחנו עסוקים, תבואי אחרי החגים. קודם כל לראות כמה היא רצינית. אחרי שהיא נודניקית, באה 10 פעמים, רואים, טוב, זו לא מרפא. בואו נתחיל, נפתח לתיק גיור. פתחו לתיק גיור, רושמים מי היא, מה היא, איפה היא גרה, שמות, משפחה, למה את רוצה להתגייר, כל השאלות, מה שאתה רק רוצה. טוב, תלכי, נקרא לך עוד כמה חודשים. נרשמה. עכשיו, יש כאלה שולחים אותם לקורסים, שילמדו. הם צריכים ללמוד המון דברים. זה תהליך ארוך הלימודים, זה גם עולה הרבה כסף. משלמים על זה, זה מורים פרטיים. אחרי תקופה היא צריכה ללמוד 13 עיקרים של היהדות בעל פה. היא צריכה לדעת את 10 הדיברות בעל פה. זה רוב העם פה לא יודע. לא יודעים, כמעט אף אחד לא יודע פה את 13 עיקרים. לא יודעים את 10 הדיברות בעל פה. היא צריכה ללמוד למתת מלאכות העשרות בשבת בעל פה. היא צריכה לדעת מה ההבדל בין היהדות לבין 80,000 דתות של בלוף. היא צריכה לדעת את כל ההיסטוריה של עם ישראל. היא צריכה ללמוד את כל החגים, כל הלכות צניעות, כל הלכות נידה, כל הלכות שבת. כל כך הרבה יש לה ללמוד. ובסוף, היא צריכה לעמוד בפני 3 רבנים אחרי שהתרשמו שהיא סופר רצינית, והיא תלך בצניעות, והיא כבר עכשיו לבושה בצניעות. לא תחכה אחרי הגיור, אין כזה דבר. אם האחד תבוא יום לפני הגיור והיא עדיין לבשת מכנסיים, אף אחד לא יגייר אותה. היא כבר צריכה לבוא ברמה של כמעט רבנית. אלה שאנחנו גיירנו, אנחנו צריכים ללמוד מהם איך להיות יהודים. מעולם לא קרה לי בלי עין הרע שגיירנו מישהו או מישהי והם חזרו בהם. מעולם. כי עשינו להם את המוות עד שהם התגיירו. ואתה צריך לראות אותם אחד אחד רב או רבנית. לומדים כל היום, סופר צניעות, כשרות זה כשרות, כל דבר הכי קטן הם שואלים בהלכה. כבוד לעם ישראל כאלה גרים. עכשיו, אחרי שהתרשמו ממנה והכל בסדר, אז היא צריכה להצהיר בפני בית דין שהיא מקבלת על עצמה את כל המצוות של תורה שבכתב, כל התורה שבעל פה, כל ההלכות, אין אף הלכה שהיא לא מקבלת על עצמה, להתלבש צנוע, מסבירים לה שהיא מתחלל שבת, התקבל לזה בשמיים סקילה וקרת, ועכשיו היא יכולה לחלל שבת כמה שהיא רוצה, משכנעים אותה ברגע האחרון להישאר גויה. מה את צריכה את זה? יש לך 7 מצוות בני נוח, חיים קלים, לא כדאי לך. קשה מאוד להיות יהודייה, תראי הרבה יהודיות לא שומרות. כל אורך התהליך משכנעים אותה. והיא בדמעות, מה פתאום? אני חייבת להיות יהודייה. ועכשיו טבלה והתגיירה, זהו זה, יהודייה. אין דרך חזרה. הבנת? היא קיבלה על עצמה. אם רואים באמת שהיא שומרת, גירו אותה, אם עוד חודש היא חזרה בה, היא התחילה לחלל שבת, היא התחילה לאכול טרף, הורידה את הצניעות, היא חילונית יהודיה לכל דבר. והיא אין יותר מטומטמת ממנה בהיסטוריה של העולם. כי היא הייתה עד עכשיו פטורה מהכל, מותר היה לה הכל לעשות, ועכשיו כל רגע בחיים שלה יקרקפו אותה בשמיים. הבנת מה יקרה לה? אז עכשיו אני אומר, מה אתה חושב, זה צחוק? לקחת כל אחת ולגייר אותה? לכן, אם אותה אחת שדיברת עליה, אם היא לא שמרה מצוות ביום הגיור, היא גויה לכל דבר, וממילא הבת שלה גם כן גויה. שומע? רק מה? יש בעיה. אישה לא יכולה לפסול את הבת שלה. היא לא יכולה לבוא ולהגיד, הבת שלי גויה. בעיה. אבל אותו אחד שרוצה להתחתן איתה, הוא יודע שבשמיים היא גויה, איך יתחתן איתה? בן אדם מוכן לקחת סיכוי שהילדים שלו יהיו גויים, מיד ייקח אותה לבית דין, בהנחה והיא שומרת מצוות, ויגייר אותה ב5 דקות, כי כל מה שהיא צריכה זה לטבול בפני 3, ואחרי שהיא טבלה והיא מקבלת על עצמה בנאום, שהיא תשמור את כל המצוות, אם המילה גם שומרת, אז היא גיורת לכל דבר. ואם יש ילדים כבר, גם את הילדים צריך לטבול מהספק. אבל אם למשל היא מסרבת לטבול, אי אפשר לתת לה סטיגמה של גויה בעולם הזה. כי אמא שלה לא נאמנה לפסול את הילדה. הבנתם מה הולך פה? אז ממילא יש כאן מצב ביש. אבל הבעל עצמו,
הבעל עצמו, אני אגיד לך למה זה דומה. אחד, כהן, אשתו באה, אומרת לו, זניתי. הלכתי עם אחמד אתמול בלילה שלא היית פה. הוא אומר לה, לא, לא מאמין לך, שקרנית, את רוצה גט, בגלל זה את מספרת סיפורים. לא תקבלי גט. לא, לא, אתה רוצה, אני אביא לך אנשים, ראו אותי עם אחמד, לא מאמין, אני לא רוצה אנשים. אז מותר לו להישאר איתה. אם הוא האמין, אכל אותה. צריך להתגרש. כהן, זהו, היא אסורה. אפילו נאנסה. עכשיו, אבל איך הוא יכול לחיות עם אחת כזאת? זו השאלה. פסיכולוגית עכשיו. שאמרה לו כזה דבר, ויש 20% סיכוי שזה לא שקר. הוא יכול עכשיו להסתכל עליה? קשה, מה? איך אפשר לחיות בשקר? אבל תתפלא, יש אנשים שחיים ככה בשקר. אני מחלתי לה, מחלתי לה. הבנת? אין מה לעשות במציאות. כן, בסוף שם. בכל רם, כי הרע של המסגנים פה. להשלים חילוני לא משלים מניין, אלא אם כן הוא תינוק שנשבע. פירוש, גדל באיזה קיבוץ נידח, אין שם בכלל תורה, או שגדל בסיביר, או בחיים שלו לא ידע שהוא בכלל יהודי, או גדל בכל מקום אחר ברוסיה, ועכשיו פתאום אומרים לו, אתה יודע, אבא שלך גוי, אבל אמא שלך יהודיה, אתה יהודי. מה זה יהודי, הוא שואל. אפילו ברית מילה לא עשו לו. אחד כזה משלים מניין. אבל אם הוא יודע שיש כזה דבר תורה, יש שבת, יש רבנים, יש דתיים מסביבו, ולא אכפת לו, הוא לא תינוק שנשבע. הוא יודע שיש אמת, הוא רק לא מעוניין לבוא ללמוד. אחד כזה לא משלים מניין. תדע לך דבר אחד. שומר שבת שיושן בבית הכנסת ונוחר. משלים מניין. חילוני, ראש ממשלה, נשיא הפקולטה למשפטים, מחלל שבת, לא משלים מניין. זה הדין. שומע? איזה עכשיו אחד בא מהמוסך, עבד קשה היום, עם הבגדים, עם הגריז ועם השמן, בא עכשיו, אומרים לו, בוא תשלים מניין, אנחנו חסר לנו אחד, נכנס, נרדם אחרי דקה. אתה רואה אותו נוחר על השולחן, ורק 9 אנשים עונים אמן. אחד אומר קדיש, 8 עונים אמן, והוא נוחר. נחשב קדיש, כשר, התקבל. אבל אם עכשיו היה אחד ערני, בא מכל הלב להשלים מניין, והוא מחלל שבת, לא משלים. זהו זה. יהודי ישן משלים, יהודי שהפך את עצמו לגוי לא משלים. כן. רוב העם עמי ארצות, ומי שלא עם הארץ הוא איש של כזב. נוח לו כרגע שהוא ישלים לי. מה אני עכשיו, ילך עכשיו ייסע לבית כנסת חדש? יאללה, יאללה, תעלי מים. חב"ד מתירים, זה בסדר. יאללה, תביא אותו. די, נו, מספיק לחיות בשקר. יש הלכה, אסור לזוז מן המילימטר. בין בזה נוח, בין בזה קשה, זה הדין, כן. טוב, נדבר כמה דקות על הפרשה של שבוע הבא. פרשה של שבוע הבא היא מאוד מאוד תמועה, בפתיחה של הפרשה מאוד מאוד תמועה. כי תצא למלחמה, שומעים? מעולם לא מצאנו ביהדות שהקדוש ברוך הוא נכנע לרשעים, או לבעלי תאווה. האם אי פעם ראיתם שאדם שחשקה נפשו בחזיר, אי פעם התירו לו חזיר? איפה יש כזה דבר? האדם שעכשיו רוצה לרצוח, כי הוא בעל תאווה ומישהו מצייר אותו והוא רוצה לרצוח אותו. התירו לו כזה דבר? אדם שיש לו תאווה לעבוד עבודה זרה, התירו לו? שבוע הבא אתם תראו שמתחילה הפרשה, כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך, ושבית שביו. יש שבועים עכשיו. שבועים. וראית בשביה, יש עכשיו בשבי, אחת גויה יפהפייה. הוא מסתכל עליה, יפה תואר. וחשקת בה ולקחת לך לאישה. אתה רוצה עכשיו להתחתן עם הגויה הזאת. מותר להתחתן עם גויה? לפי הזוהר זה העבירה הכי חמורה ביהדות. הכי חמורה, להתחתן עם גויה. נורא והיום. בת אל נחר קוראים לזה. עכשיו הוא רוצה להתחתן עם איזה גויה, אני יודע מה, פאטמה, קריסטין, לא יודע מה. רואה אותה יושבת ככה עם העיניים שלה והשער הפזור, והיא בכלל עם אזיקים על הידיים.
שבויה עכשיו של המלחמה, שמו אותה בכלוב. היא יושבת עם כל האסירים. והוא רוצה עכשיו לשחרר אותה ולהתחתן איתה. אומרת התורה, והבאתה אל תוך ביתך, וגילחה את ראשה, ועשתה את ציפורניה, תכף אני אסביר הכל, והסירה את סמלת שוויה מעליה, וישבה בביתך. ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים. מה, מאיפה אתה יודע שאבא שלה ואמא שלה מתו? אולי הם עוד חיים? לא, לאו דווקא שהם מתו. היא בוכה עליהם שהיא כבר לא תראה אותם לעולם, כי הבאת אותה לארץ ישראל. היא לא תהיה יותר בסוריה. היא לא תהיה במצרים. נגמר. היא כבר לא תראה אותם יותר. אין אינטרנט, אין סקייפ. מאמי, I'm in Tel Aviv, how are you? My Jewish husband is very nice. היום אולי היו נותנים אחרת בתורה, כי הם היו יכולים לדבר אחד עם השני. אבל עכשיו שהיא הולכת, היא כבר יודעת, היא לא תראה את הוריה לעולם, היא בת 20. גמרנו, ב-70 שנה הקרובות, אין לה אבא ואמא, אז היא בוכה. זה טבעי, לא? אז היא יושבת ובוכה, ירח ימים, חודש. ואחר כך תבוא אליה ובעלתה. אחר כך הוא בא שוכב איתה, והייתה לך לאישה. זהו, היא נהייתה אשתך. תכף אני אסביר את כל מה שקראתי ובזה נסיים. תשמעו טוב. חשקת בה, יש לך תאווה מינית. ראית גויה? חשקת בה. הבאת אותה עכשיו לתוך ביתך. מתי? עכשיו עוד נגמרה המלחמה, אתה לוקח אותה. יש לך תאווה, התורה נכנעת לתאווה שלך. פלא פלאים. רש"י כותב, אם לא יבעל אותה ביתר, יבעל אותה באיסור. לכן הקדוש ברוך הוא הבין שאדם בזמן מלחמה הוא יעשה את העבירה הזאת, לכן כביכול השם נכנע לתאווה של הגבר. אז אני שואל שאלה, התורה אומרת צריך להביא אותה קודם כל לבית, לגלח לה את הראש. עכשיו היפהפייה הזאת, ראש חלה, קרחת, נהייתה קוג'ק. עכשיו אומר לה, תגדלי ציפורניים, משמע לגדל ציפורניים בנות ישראל היקרות, זה דבר בזוי בעיני השם. כמו מכשפה, מגדלת ציפורניים. יש כאלה הולכות משלמות שידביקו להם ציפורניים של מכשפות. משלמות. ועוד עושות על זה כל מיני קישוטים של פורטוריקנים. הם לא יודעים מאיזה זועמה באמריקה זה בא, הקישוטים האלה. אם בת ישראל הייתה יודעת מאיזה אנשים תת רמה בהרלם זה בא, מאיזה טיפוסים, חלאות המין האנושי שקיימות בכדור הארץ המציאו את הכוכבים האלה. היא הייתה מתביישת בחיים שלה להדביק את הזבל הזה על הידיים. אבל גם לא קרה בתורה שלגדל ציפורניים זה דבר בזוי בעיני השם. אומר לך, היום הגברים של היום אוהבים ציפורניים ארוכות. במקום להיגאל, שגם ציפורניים דרך אגב זה כל התומעה נאחזת שם. בלי כל קשר גם מביאה תומעה לבית גם. עם הידיים שלה שהיא נוגעת באוכל וזה, כל הסטרה אחרה נאחז לה בציפורניים. שומעים? והבאתה, עכשיו אתה מביא אותה לבית, גילחת לה את הראש. שמת לה קצף, ג'ילט. עכשיו נהיה לה ראש של ביצה, עגולה, ככה. וציפורניים של מכשפה, ועכשיו הלבשת אותה סמלה מכוערת משוק הפשפשים. לא בגדים יפים, וזה כל העניין, שהיא תהיה בזויה בעיניך. ועכשיו היא חודש גם בוכה בנוסף לכל. אישה שבוכה חודש, איזה יופי יהיה לה. גם קרחת, גם בדיכאון, גם ציפורניים של מכשפה, גם סמלה שלא רוצה להגיד של מי. בקיצור, כבר ירד לו כל התאווה. אם עדיין אתה בעל תאווה, תתחתן איתה. תביא ילדים. אבל תדע, יצא לך ילדים, השם ירחם. הראשון ראש המאפיה, השני רוצח שכיר, השלישי ראש השודדים. איפה זה כתוב? מיד התורה עוברת, כי אם יהיה לאיש בן סורר ומורה, כל היום זולל סטייקים ושותי יין ככה בכיתונות, אלכוהוליסט, וכל היום על האש, שחק שש בש בשוק, כל יומיים הוא במסעדה מהבוקר עד הלילה, ממילא אין לו כסף אז הוא נהיה שודד. נותנים לו התראה, אומרים לו, תזהר, אם אתה לא תחזור בך ותתחיל להיות שומר מצוות, אנחנו ניקח אותך לסנהדרין ונוציא אותך להורג. ואם הוא לא מקבל את ההתראה, באמת זה מה שעושים לו. למזלנו, זה מעולם לא קרה.
הגמרא אומרת, אף פעם הורים לא הסגירו את בנם לבית דין שיוציאו אותו להורג. לא היה כזה בן. ואם היה, נתנו לו עזרה, הוא הבין, עוד מעט תשחטו אותי. מהר הפסיק. הפסיק עם הבשרים ועם היין. אומרת לך התורה, אם תתחתן עם אישה יפת תואר, בגלל שאתה מתלהב מהיופי שלה ולא אכפת לך שהיא גויה, תדע לך שהילדים שיצאו לך ממנה, אפילו שאני התארתי לך, התארתי לך להתחתן איתה אחרי שעברת את כל השלבים, תדע לך, תדע לך שיצא לך מזה רק רע בחיים. למי זה קרה? מי מהצדיקים זה קרה לו? דוד המלך, חזק וברוך. הוא שילם על זה מחיר כבד. אז מהאנשים הכי גדולים צריכים ללמוד. אבל אני רוצה לשאול שאלה ובזה נסיים. שאלה יש לי. מה עכשיו יעזור לבעל תאווה שנמצא בהרי סוריה ונדלק על איזה קריסטין אחת שם? ועכשיו הוא אש התאווה אחזה בו. מה עכשיו יעזור לו שיביא אותה עכשיו לכל הדרך, ייסע איתה שבועיים בעגלה עם הסוס, יביא אותה עכשיו לארץ, יגלח לה את הראש, עוד חודש רק מותר לו לגעת בה, כבר יהיה חודשיים, מה עד אז התאווה שלו תתקרר כבר, הוא עוד מעט ילך עם מקל כבר, עד שהיא תהיה מותרת לו. מה זה הועיל? בינתיים הוא חזר לארץ, תתחתן עם יהודיה, מה? איך היא תראו? במילא אסור לך לגעת בה שם. התשובה, יש לזה שתי תשובות. תשובה אחת, קודם כל יש פוסקים שמפרשים שבזמן המלחמה הוא שוכב איתה פעם ראשונה כדי להרגיע את היצר הרע. קודם כל שכב איתה ביתר. עכשיו מתחיל כל התהליך. ואם בסוף הוא לא רוצה אותה, ואם לא חפצת בה ושילחתה לנפשה, שלח אותה. מקור לא תמכרנה בכסף, זה לא כלב שאתה מוכר אותו בכסף. אסור לך למכור אותה. אתה נותן לה גט והיא הולכת. לא תתעמר בה, אל תהפוך אותה לשפחה בזויה. תחת אשר עיניתה, אתה עינית אותה. הורדת לה את השערות, ביזית אותה, הרחקת אותה מההורים שלה, הבאת אותה לארץ, ועכשיו אתה רוצה לזרוק אותה שתהיה שפחה? שבי פה בשוק, תעשי כביסה לכל הערבים פה. זה לא עובד ככה, תורה היא זירה, אתה חייב לשחרר אותה, וזהו זה. והיא כבר גיורת וכו', ואולי תתחתן עם מישהו אחר. פירוש אחד יכול להיות שבאמת מדובר שפעם ראשונה הוא בועל אותה שם. ויש פירוש אחר, בן אדם שהוא בעל תאווה לגויה, והוא אחזה בו אש היצר הרע. גם אם הוא לא יכול לגעת בה כרגע, עצם זה שהוא יודע שהתורה התירה לו להביא אותה לתל אביב עכשיו, ושתגור אצלו ותהפך לאשתו, הוא כבר נרגע. אפילו היא לא נותנת לו שום דבר, הוא לא יכול לגעת בה, כי זה נגד התורה. אבל עצם זה שעכשיו אני מותר לי על פי התורה להביא אותה לבני ברק, להכניס אותה למאה שערים, בואי, הנה, תראו אותה, והיא מגלחת את הראש, יושבת בבית, אתה לא יכול לעשות לי כלום, כי זה לא עבירה. אף אחד לא יכול לדבר, זה כתוב בתורה. עצם זה שהוא כבר רגוע, עוד חודש תהיה לי אישה יפהפייה, אז התאווה שלו רגועה, על אש קטנה. כי כתוב, לא דומה מי שפת בסלו לאחד שאין לו פת בסלו. אחד שיש לו אישה כבר, למשל להתארס. רק עוד 3 חודשים החתונה, הוא כבר רגוע. הוא לא יוצא מדעתו כמו שלפני האירוסין, למה? הוא אומר, עוד מעט סוף סוף יהיה לי אישה אחרי 5 שנים סבל. חזר בתשובה, לא נגע, לא עשה עבירות. בגיל 21 חזר בתשובה, עכשיו הוא בן 26, 5 שנים בלי עבירות. זה לא קל לו, היה פרפר לא קטן. עכשיו פתאום עוד 3 חודשים, אמנם קשה ההמתנה, אבל הוא רגוע נפשית. זה אוטוטו קורה, מה יש לי להיות בלחץ? אבל החבר שלו גם 5 שנים בעל תשובה ועוד לא הכיר אף אחת. הוא כל היום בלחץ. תדעו לכם, הרבה בעלי תשובה מתחתנים מתוך לחץ. גם בחורים, גם בחורות. אין לך דבר יותר מסוכן מחתונה בגלל לחץ מיני. תמיד זה נגמר רע. מה, אני רובוט? אני לא יכול כבר. אם הוא לא לומד תורה, אי אפשר שגבר לא יחשוב על נשים. הדבר היחיד שגורם לגבר להתגבר על התאווה של עריות זה לימוד תורה אינטנסיבי יום יום. מוסר, מוסר זה תורה. באדם ששומע מוסר, שומע הרצאות חזקות של דרשנים שהם אש,
לא דרשנים כוסות רוח למת. דרשנים שאיך שאתה מכניס את הדיסק, דקה וחצי הלב שלך עולה בלהבות. וואו, אם הוא צודק, עליי מדובר. אתה נוסע עכשיו, אני פעם שמעתי כזה דרשן, שהוא גם ענק בתורה וצדיק. אני והחבר שלי נסענו ממונסי לברוקלין, שעתיים נסיעה. כמו מתל אביב לקריית שמונה, אותו מרחק כמעט. לא, לא, פחות מרחק, אבל יש הרבה יותר תנועה. בדרך שמענו את הדרשה של הדרשן הזה. תוך כדי שאנחנו, זה היה מוצאי שבת, היה מלאו המלכה ערב גדול בברוקלין. אנחנו, יש לנו ממונסי להגיע. אני אומר לו, תשא מהר, תשא מהר, עוד מעט, כבר 11 בלילה, מוצאי שבת. פתאום נגמרה הקלטת, אנחנו מסתכלים, אנחנו בתוך JFK איירפורט. בתוך האיירפורט. עברנו בחצי שעה את המקום, איפה שהיה בברוקלין. המשכנו, מי שמכיר את ברוקלין, היינו צריכים לצאת באושן פארקווי, המשכנו עוד יציאה ועוד יציאה ועוד יציאה ועוד יציאה ועוד יציאה, נכנסנו לכביש שנכנס לתוך השדה תעופה. פתאום אנחנו מסתכלים, אני רואה מטוס נוסע מימיני, מטוס נוחת, אני אומר לו, שמעון, איך הגענו לפה? מרוב שהקלטת הייתה מזעזעת על כל הבלוף של העולם הזה, ואיך כולנו נוכלים וחיים בשקר, שכחנו מהערב. כאלה דרשנים אתם צריכים לשמוע. שאתה, איך שאתה שם את הקלטת, היה לך תוכניות ללכת הלילה לעשות עבירות, בתוך שתי דקות קיבלת שתי סתירות, מיד אתה מתקשר, אני לא בא. מה קרה? היה לנו תוכניות. תשכחי מהתוכניות ותמחקי את הטלפון שלי מהר מהטלפון. הבנתם? אז כאלה דרשנים צריכים לשאול. אין ברירה היום, אין ברירה. אין ברירה למנומסים. אין כבר זמן למנומסים החמודים, נותנים דברי תורה יפים ונחמדים. חייבים להתעורר, מה זה פה? חייבים לזעזע את הבן אדם. הבנתם? אם אתה מתחבר ל... צעקות, יש דרשנים שצועקים. יש דרשנים שאומרים את אותו אמת בלי צעקות, עם חיוך על הפנים. מעלים לך את האש בלהבות בזמן שמחייכים. ויש כאלה, תלוי בבן אדם. אבל ודאי ובוודאי לא לשמוע את הנחמדים האלה שעושים מוצי פוצי וחמוד 30 שנה. בורי חשם הסכים לעשות קידוש. גם זה טוב. עזוב, ממילא לא תגיע לשום מקום. נכון שכוונתם טובה, נכון שרובם צדיקים, נכון שחלקם תלמידי חכמים, הכל טוב ויפה. מציאות, מה מועיל? רש"י אומר, רופא שאומר לחולה, אל תשתה קר ואל תהיה במקום קר שלא תהיה חולה. ורופא השני אמר אותו דבר, רק הוסיף עוד משפט. כמו משה שעשה את זה ומת. איזה רופא טוב, איזה רופא לא טוב, רש"י שואל. זה שהוסיף כמו ההוא שעשה ומת, הוא רופא טוב. הרופא שרק אמר אל תעשה, לא טוב. רופא שאתה בא אליו, הוא עושה לך, אתה מעשן ואתה משתעל, הוא אומר לך, אתה צריך להפסיק לעשן, זה רע מאוד לבריאות. רושם לך והלכת. וברופא שני שאתה נכנס אליו, אתה מעשן, נשאר לך עוד חודשיים לחיות. בוא תראה, בום, שם לך את השיקוף ראות על המסך. אתה רואה, אין לבן יותר. הכל שחור משחור. עוד חודש אתה גומר, תגיע למצב, הריאות גמרו, נגמר. אתה רוצה להפסיק, עכשיו זה צ'אנס אחרון. זה רופא טוב. אם הוא לא יעשה את זה, בעוד חודשיים שהוא ימות, הראשון איך ירגיש? חבל. חבל על מי שמת. חבל. חבל אשמתך, מה חבל? תן לו איזה זעזוע, הוא... אני ראיתי ילד שהתחיל לקחת הרואין. התחלתי להפחיד אותו. מסיבית. נתתי לו דוגמאות וזה, ההרואין זה סם שקשה לצאת ממנו. אבל ברוך השם עוד לא התחיל להזריק. כי ברגע שמתחילים להזריק, השם ירחם אם אפשר אי פעם לצאת מזה, כן? היה רק לוקח כל מיני כדורים וזה. תוך כדי שאני מזהיר אותו, לצערי הרב, אחד החברים שלו מצאו אותו בקומה, במכונית. אתמול הוא מת. הוא היה חודש בקומה.
בזמן שאני הייתי מפחיד את הנער הזה, אמרתי לו, אתה יודע מה זה הרואין, אתה יודע מה זה מחטים, הוא כל הזמן אומר לי, אני מפחד ממחטים, אני לא מזריק, אני לא, אין לי, תראה, אין לי שום חורים. אמרתי לו, הפחדנים הכי גדולים בסוף זה לא משפיע עליהם, הם עוברים למחטים, הם מזריקים בתוך העיניים. אין להם כבר חורים בגוף, לוקחים את המחט, דוחפים אותה בתוך העין. אתם מכירים אומץ כזה? יגיעו לך עכשיו מיליון דולר מזומן, קח מחט, תדקור את העין, את העין, את האישון בצד, תכניס בפנים. מי יעשה כזה דבר? זהו, שהבן אדם מכור לחומר, גמרו לו את החיים. כל מה שהפחדתי אותו עדיין לא עזר. פתאום החבר הכי טוב שלו, שגדל איתו, נמצא בקומה, הוא קיבל הלם. מיד הוא אמר, אני רוצה ללכת לגמילה. ועכשיו שמעתי שהוא מת, מסכן, ועכשיו הוא בכלל שבור, הנער הזה. אבל הוא הפסיק עם האירועים. הוא ראה בעיניים, הוא חשי, מה זה הסוף של זה? הוא הפסיק. מקווה שיחזיק מעמד, השם ירחם. כי גם הזיכרון של האדם לא תמיד נשאר. עכשיו הוא בשוק טוטלי. נכנס לו פחד מהסמים. כמה מתו, זה הפעם הוא ראה את זה מוחשי, אחד שממש חבר טוב שלו. אז הוא רואה מה הסוף של הדברים המטופשים האלה שיש בעולם. דרך אגב, אם היה תלוי בי, אם אני הייתי פה שר החינוך, אתם יודעים, הייתי הופך פה את המדינה הזאת. קודם כל הייתי שם כל יום לפחות רבע שעה, 20 דקות, סרטים מה הסוף של נרקומנים. מראה אותם איך הם עומדים באמריקה, בקרח, בשלגים, רועדים מקור, אוספים מטבע מטבע, ככה בקריז, ואיך הם גומרים, מכניס לילדים פחד מוות מהסמים, ומראה להם שהכל התחיל מאישון. אף אחד לא הלך ישר למחטים. תמיד זה מתחיל מסמים קלים. מטרף את הילדים הייתי, עד שהיינו מגיעים למצב שאחד לא יעיס פה לגעת בסמים. היום לא עושים שום דבר, אז כל ילד שני גומר את החיים שלו עם הסמים האלה. וגם מי שלומד, זה הורס לו את כל החיים. איך יהיה בעל, איך יהיה אבא לילדים, איך יעבוד בעבודה נורמלית. גומרים פה את האנשים. מערכת חינוך, איזה חינוך? זה חינוך זה? שמגדלים, אנשים באים עם סכינים וסמים לבית ספר? אתה רוצה לשלוח את הילד שלך לבית ספר חילוני? היה ילד מתוק מדבש, חוזר לך פושע עם סמים וסכינים בכיס וקעקועים. קעקועים! מה זה קעקוע, כבוד הרב? זה רק עבירה אחת. כל שנייה שזה עליך זה חילול השם כל החיים. וחילול השם זה העבירה הכי חמורה ביהדות. כל פעם שרואים יהודים קעקוע שידע הוא נכשל בחילול השם. תכלס, מי שיש לו קעקוע חשוף, אסור לו שיראו את זה. צריך להחביא את זה בכל מצב, באף מקום. לא במקלחת ציבורית, לא במקווה, לא בחוף הים, לא ברחוב, בשום מקום. כל פעם שאנשים מסתכלים על זה ואומרים, יהודים קעקוע, איזה בושות, נהיה חילול השם ברבים. שמעתם? אסור להראות את זה. אם אפשר להוריד את זה היום עם לייזר, שמעתי שיש גמח שבמש בזול מורידים את זה, אז תלך ותסבול ותוריד. אף על פי שמן הדין אתה לא מחויב להוריד, כי העבירה באמת זה ביום הקעקוע. עדיף ללכת למקווה בשעות שאין אף אחד שם. יש מודעות במקוואות של חסידים שאסור להיכנס לשם עם קעקועים. אבל אני מכיר איזה רע שיש לו חסידים רזדבים, יש לו איזה פחות איזה חסידים קעקועים על כל הקעקועים. נכון. אז אני חושב שהוא אמר להם שאין, יש איסור בלעשות הקעקוע, אבל אין איסור לא מדבר. זה מה שהרגע אמרתי. לא, כי אתה לא צריך... הקעקוע זה ביום שעושים אותו. אבל יש עבירה אחרת. לא הקעקוע עצמו, הקעקוע עצמו זה ביום שעשה הבן אדם את העבירה. זה שעשה והוא עצמו שהסכים, שיתף פעולה, שניהם נכשלים מן התורה. אבל, אחרי שכבר יש את הקעקוע, אין חיוב מן התורה למחוק את הקעקוע, בגלל שבזמן שהתורה נכתבה לא היה שום דרך להוריד כתובת קרקע. לכן אין, לא דובר על זה בתורה. אבל אני אומר משהו אחר, אני לא מדבר כבר יותר על הקעקוע, אני מדבר על החילול השם, שעכשיו הוא נכנס במקום ומסתכלים עליו ילדים חסידים טהורים, ומתחילים לדבר לשון הרע, ואומרים זה גוי, זה שייגץ, זה לא יכול להיות יהודי. לא כולם מבינים את הדברים האלה. ואחר כך הוא בא להתחתן, ואז הקלה שלו פתאום רואה שיש לו קעקוע, ומזה נהרס לו השידוכים. אתה יודע כמה כאלה יש? בקיצור, אסור לגעת בדברים האלה. בשביל מה בן אדם צריך לקשקש טיפשיות כזאת על הגוף שלו? בשביל מה? מה יש בזה? מי? לנשים, כמה?
איפור קבוע שנשאר לכל החיים, יש מחלוקת הפוסקים, יש מתירים על ידי גוי. למשל, נשים שקרתו להם את השד בגלל סרטן, ומשחזרים את זה. חלק מהניתוח של השחזור עושים כעקועים כדי לשחזר את זה ממש באופן מלאכותי. על ידי גוי ובזמן שהיא בהרדמה מלאה מותר, באופן אחר אסור. למה? אסור לעשות כעקועים. אבל אם היא בהרדמה אז היא לא משתפת פעולה, היא בהרדמה מלאה, וגוי מותר לו לעשות כעקועים. אז ממילא יש מקלים, גם לא כולם מסכימים. לא שומע, קשה לי לשמוע. טוב, אנחנו סיימנו. לא התגייר, אחד שהיה ראש העולם התחתון, וכל הגוף שלו קעקועים. היה פה בארץ, היה עיתון עולם הזה, כל שבוע יש עליו כתבות. חזר בתשובה. לגוי. לא גיירנו אותו בסוף, לא הסכמתי לגייר אותו. למה? ידעתי יהיה לו חיי גיהנום. הבן אדם יש לו כל הגוף צלבים, יושקה, מושקה. פתאום עכשיו החליט להיות צדיק. התחיל לשמוע אותי באינטרנט, עזב את הכל, גידל זקן, כבר חרדי. רוצה להתגייר. עכשיו אני רואה יש לו קעקועים באצבעות, עד הציפורניים, אצבע אחת, כאן, בצוואר. אמרתי לעצמי, מה זה כל הקעקועים האלה? אומר לי, יש לי כל הגוף. אמרתי לו, תצלם את זה ותשלח לי באימייל. איך ששלח לי את זה, אני רואה ככה צלב ענק כל הגב שלו. איך נגייר אחד כזה עכשיו? מה יקרה? תשמעו טוב. אדם כזה עכשיו יהיה לו ילדים יהודים, הוא יבוא עכשיו לקחת אותם מתלמוד תורה, כל הילדים הצדיקים יתחילו לצעוק, גוי, גוי, שייגץ. יהיה לו בושות, הבן שלו מסכן ימות מבושות. הבן שלו יגיד לו, אבא, אל תבוא לקחת אותי מהישיבה. שלא תבוא לאסיפת הורים, שלא תופיע, אל תבוא איתי, אתה תלך איתו בשוק, הוא יברח ממך. מה אתה צריך כאלה חיים? אמרתי לו. אף על פי כן, הוא אמר לי, לקחתי הכל בחשבון. אני מוכן לחיי גיהנום בעולם הזה כדי לזכות לעולם הבא של יהודים. וכבר אחד מהדיינים הסכים לגייר אותו. היה ויכוחים בינינו. אני אמרתי, הלב שלי לא נותן. הוא לא מודע כמה הוא יסבול עדיין, בגלל זה הוא מסכים. ועד עכשיו הוא מתחנן. הגוי הזה רוצה להתגייר. ואי אפשר להוריד כאלה קעקועים, זה כל הגוף. אמרתי לו, אדם כזה אינטליגנט כמוך, איך עשה כזה שטויות? הוא אומר, זה היה תקופה שחורה בחיי. אנשים בתקופה שחורה הולכים משלמים אלפי דולרים לקשקש קשקושים בכל הגוף. לא יודע מה עובר להם בראש. אני מודה לכם שבאתם במוצאי שבת ונשארתם כאן יותר משעתיים. תודה רבה. מחר ההרצאה האחרונה שלי בארץ ברמת גן, ומשם אני נוסע ישר לשדה תעופה. מי שמחר בשעה 19:00 יהיה באזור רמת גן או מכיר אחרים, הרצאה אחרונה מחר בערב. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.